פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת פקודי שנת תשפ"ב. הפרשה מסיימת את חומש שמות, חומש הגלות והגאולה. בשבת הבאה בעזרת השם נתחיל את חומש ויקרא, חומש תורת כהנים. היום ראש חודש אדר שני, חז"ל אומרים בגמרא במסכת תענית, משנכנס אדר מרבים בשמחה. הדבר ראשון שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יביא שמחות בכל בתי ישראל. כל אחד במה שהוא צריך, בבריאות, בשידוכים, בפרנסה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימלא את החודש הזה בשפע ברכה והצלחה לכולם. בשנה זו יש לי בעזרת השם שמחה מיוחדת. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. השבוע, ברוך השם, יצא לאור הגדה של פסח חדשה שהוצאתי בעזרת השם בסייעתא דשמיא בשנה זו. זה לא דומה להגדה הקודמת, זה לא חוזר על פירושים שנמצאים שם. בעזרת השם זה הגדה חדשה לגמרי, עם חידושים אחרים לגמרי. ובעזרת השם, מה שלא נשאר, מה שלא נכנס פה, בעזרת השם יצא בהגדה נוספת. שם ההגדה נקרא בשם נעימות יומרו, זאת ההגדה, והיא רצון מלפני אבינו שבשמיים, שבעזרת השם, בזכות ההגדה הזאת, יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ותרבה הדעת, ונזכה בעזרת השם, בקרוב ממש, למסור את הספר הזה לידיו של משיח צדקנו שיבוא במהרה בימינו, אמן. פרשת השבוע, כאמור פרשת פקודי, מסיימים את חומש שמות, והייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת, שתשלים לנו את הנושא המרכזי שאנחנו עוסקים בו בשבועות האחרונים. הנושא המרכזי הוא כאמור, הוא נושא הקרשים למשכן, זה הנושא. לצערי כבר מתחילים חומש שבוע הבא, חומש ויקרא, אז אני לא יכול להמשיך, אם הייתי יכול, הייתי ממשיך עוד שלושה שיעורים על הקרשים כדי לסגור את כל הפינה, אבל נעצור כאן בעזרת השם השבת הזאת ונלמד כאן יסוד נפלא. ונחבר אותו לרעיון נפלא בעבודת השם, שכל אחד ואחד מאיתנו יכול ללמוד מזה. ויש גם ניצנים ראשונים לימי הפורים הבאים עלינו לטובה. ונמשיך בעזרת השם בשבוע הבא, שהשבוע הבא ייוחד השיעור לפורים, כי זה שבת שלפני פורים, פרשת ויקרא, שבת זכור. דיברנו בשבועות האחרונים שהפריט היחידי במשכן שמופיע בו הידיעה הוא הקרשים. אומרת התורה, ועשית שולחן, ועשית מנורה, באף אחד מהם לא מופיע האות ה', הקרשים, המזבח, המנורה. מופיע, ועשית מנורה, ועשית מזבח, ועשית שולחן. דווקא במזבח כן מופיע ה', וכבר הסברנו בשם אברבנאל, כי המזבח זה דבר ישן שכבר נאמר, היה מזבח אצל אברהם, והיה מזבח אצל יצחק, ואצל יעקב, אצל אדם הראשון, ואצל הבל, ואצל נוח. אז שם מופיע המזבח, דבר שכבר דובר בו. גם בפרשת יתרו אומרת התורה, אם מזבח אבנים תעשה לי לא תבנה את המגזית. אז כבר שם התורה מדברת על העניין של המזבח. אבל לא בשולחן לא נאמר ועשית את השולחן, ולא במנורה לא נאמר ועשית את המנורה, ולא בארון, כתוב ועשו ארון עשי שיטים, אבל אין שם ה' הידיעה. המקום היחידי שמופיע בו ה' הידיעה זה הקרשים, ועשית את הקרשים למשכן עשי שיטים עומדים. וחז"ל הקדושים שואלים למה, מה התייחדו הקרשים שהתורה נתנה להם ה' הידיעה? והתשובה שהבאנו בשיעורים הקודמים, אלה הדברים שכותב רש"י במקום בשם חז"ל. הקרשים האלה לא היו קרשים פשוטים, אלה קרשים שבאו מארץ ישראל. הקרשים היחידים שהובאו מארץ ישראל זה הקרשים. עם ישראל ירד למצרים ב-70 נפש, לא לקחו איתם פריטים שמהם יהיה אפשר לבנות את המשכן. הדבר היחידי מהפריטים שבאו מארץ ישראל היו הקרשים. ולכן אומרת התורה, ועשית את הקרשים למשכן, במה מדובר? מדובר בקרשים המפורסמים. הקרשים שיעקב אבינו לקח אותם מארץ ישראל למצרים, ומהיכן לקח אותם, אומרת התורה, וישא ישראל וכל אשר לו באר השבה. יעקב אבינו בדרכו למצרים מחברון עשה תחנת ביניים בבאר שבע, וחז"ל שואלים על מה ולמה. למה היה צריך יעקב לעצור בבאר שבע ולבוא מבאר שבע למצרים? אומרים חז"ל הקדושים שיעקב בדרכו למצרים, היות והוא ידע שעם ישראל אמור לרדת לגלות, וזה תחילת הגלות בגזרת ברית בין הבצרים, נאמר ידוע תדע
כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, והיות וכבר שם נודע העניין הזה שעם ישראל אמור לרדת לגלות, ויעקב ראה ברוח קודשו שעתידים לרדת למצרים, והוא ידע שמיד שנצא ממצרים לבני משכן, טיבה יעקב אבינו את בניו, אני מביא את הקרשים, ויעקב טיפל בקרשים האלה. אמרנו בשיעורים הקודמים שיעקב לקח אותם עם השורשים, הוא לא חתך אותם את העצים בלי השורשים, הוא עקר אותם עם השורש ונשא אותם עם השורשים, והסברנו שהסיבה שהוא עשה את זה, כי הוא רצה ללמד את עם ישראל מאיפה מתחיל העץ. הרי הכדוע לכולם, כתוב בתורה, עצי שיטים עומדים, אומרים חז"ל, כדרך גדילתם. איך אתה יודע מה זה דרך גדילתם? אם אתה מביא את השורשים ואתה יודע איפה צמר את העץ, אז אתה יודע איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. כשאתה מביא עץ פשוט, אתה לא יודע איפה הוא מתחיל, איפה הוא נגמר. אתה קונה בנגריה, אין לך מידע. אז לכן את הקרשים האלה הוא נקח עם השורשים, נטע אותם במצרים. אין לנו מידע כמה קרשים היו, אבל היו קרשים, והקרשים האלה הוריד אותם למצרים. סך הקרשים שהיו במשכן היו 48 קרשים, בצירוף שתי קרשים של הפרוכת המסך, בסך הכל 50 קרשים, חוץ מאשר השיטים שהיו צריכים למזבח ולארון, אבל שם לא צריך צריך גדילתם. רק בעצי שיטים עומדים, בקרשים של המשכן היו צריכים עצי שיטים עומדים. וזה יעקב אבינו הביא אותם מארץ ישראל למצרים, נטע אותם שם, טיפל בהם במשך 17 שנה שהוא גר במצרים, ונפטר שם, ואחר מכן עם ישראל המשיך לטפל בו, כשיצאו ישראל ממצרים נשאו איתם את אותם קרשים. אלה הדברים שחז"ל הקדושים מגלים לנו. אם נעורר את זיכרוננו, הקרשים האלה הם לא קרשים פשוטים. גם אברהם אבינו לא נטע עצים שהוא מצא אותם במשתלה בחברון. אברהם אבינו נטע עצים שמקורם בגן עדן. כך מופיע בבעל הטורים בפרשת נוח. אומר בעל הטורים, שלוש פעמים נאמר בתנ"ך המילה והייתה. אחד, והייתה השם אלוקים גן בעדן. השני, והייתה נוח כרם, והשלישי, והייתה אשל בבאר שבע, כותב בעל הטורים, הכל מקבוצה אחת ששייכת לגן עדן. והסברנו על פי זה חשבון פשוט מאוד. אם אתה אומר שנוח נטע כרם, ובאותו יום הוציא פירות, ובאותו יום הוא שחט אותו, ובאותו יום השתכר, סימן שהעץ הזה הוא לא עץ טבעי, עץ טבעי לא באותו יום הוציא פירות, זה עץ מיוחד. אז זה העץ הזה שהוציא נוח, קיבל אותו מגן עדן. גם אברהם אבינו העץ שלו, העצים שלו לא היו עצים פשוטים כידוע לכולם, כי כתוב בזוהר הקדוש שמי שהיה נכנס לתוך הבית של אברהם אבינו, אם הוא עובד עבודה זרה, אז הענפים הורידו את עצמם. אם הוא היה אדם שלא עובד עבודה זרה, אז זה נפרס עליו הענפים. מזה הוא ידע מי עובד עבודה זרה, מי לא עובד עבודה זרה. אז זה יוצא שזה לא קרשים פשוטים, מדובר כאן על קרשים מיוחדים. אז גם והייתה אשל וממקורו מגן עדן, וגם והייתה כרם. אז זה שיש בגן עדן יש פירות, זה לא פשוט, זה לא דבר חדש. הרי אדם הראשון אכל מהפירות של גן עדן, ולמאן דאמר אחד גפן היה. אבל זה שיש ארזים בגן עדן זה חידוש. למה זה חידוש? בגלל שחשבנו שיש שם רק עצי פרי. אבל כתוב בפסוק, ארזי הלבנון אשר נטע. אומרים חז"ל, ארזי הלבנון אשר נטע, זה הארזים שהקדוש ברוך הוא נטע אותם בגן עדן. וחז"ל הקדושים אומרים, כשהוא נטע אותם, גודלם היו כגרני חגבים, היה להם מה שנקרא כאלה קטנים, ומזה הקדוש ברוך הוא נטע אותם בגן עדן ופרחו. אומר הדרשות אבן שואב, הקרשים האלה, אדם הראשון הוציא אותם מגן עדן, והעביר אותם מדור לדור עד שהגיע לאברהם אבינו, לא שאברהם פגש את אדם הראשון, אבל זה עבר מדור לדור, עבר דרך שם בנוח לאברהם, יש את כל המסלול שמופיע, מופיע בדרשות אבן שואב. אלה הדברים שדיברנו בעבר. אני רק רוצה, אחרי שביססנו את הרעיון הזה, לדבר על עוד נקודה אחת. הקרשים מקורם מחצרו של אברהם אבינו. יש לנו 48 קרשים, גימטריה חיל, גימטריה ממחת, מוח, יש הרבה דיבורים סביב העניין הזה, לא הספקנו לדבר על זה, אבל זה היסוד של המשכן, 48 קניינים שהתורה נקנית בהם, נמצאים ב-48 קרשים. יש 48 נביאים ונביאות, כמו שכותב בעל הטורים, אבל לא הספקנו לעסוק בנושא הזה. אלה הקרשים שבאים מביתו של אברהם אבינו. יפה. דיברנו על האדנים, התושבות של הקרשים. האדנים היו מכסף. האדנים היו מכסף, והסברנו שיש 100 אדנים, כך קראנו בשבוע שעבר בסייעתא דשמיא, פרשת פקודי, אומרת התורה שכל אחד שנתן מחצית השקל, מזה הסתבר 100 כיכרות כסף, מזה עשו 100 אדנים. אומרת התורה, כיכר לעדן, כל אחד ואחד, כל עדן היה בנוי מכיכר אחד של כסף. כל אחד מהקרשים ישב, היו לו שתי תושבות של אדנים. בסך הכל,
100 אדנים, 48 קרשים, 96 אדנים, שני קרשים של פרוכת המסך, עוד שתי קרשים, עוד 4 אדנים. סך הכל 100 אדנים למאת הכיכר, כיכר לעדן. כותב רבי מנחם רקנתי, המספר 100 מקורו מיצחק אבינו. למה המספר 100 מקורו מיצחק אבינו? כי התורה כותבת פרשת תולדות, והעזרה יצחק והאמצע בשנה ההיא 100 שערים. אז 100 שערים זה הכוח של יצחק אבינו, זה הכוח שלו, והסברנו שזה הכוח של 100 ברכות, והשם הזה שנקרא א' ד' נ' י' הוא שם של דין, הוא שם של אדנות. אמרנו ששם הוויה ביחד עם אדנות שהוא מסתרף, זה שם של צדיק א', והסוכה כידוע לכולם היא בגימטריה 91, וזה תשלובת של הוויה ביחד עם דינים, זה ביחד, אדנות ביחד עם הוויה. וזה המספר, השם הזה, אדנות הוא מספר של דין, כך אומר הזוהר, שאדנות אם תהפוך אותו זה נקרא דינים, זה השם שלו. המידה שנקראת דין זו מידתו של, זה יצחק אבינו, זה המידה, הוא נשבע בפחד אביו יצחק, זאת אומרת נשבע בפחד אביו יצחק, זה המידה של יצחק אבינו, זה המידה שלו. אז האדנים, גם הבאנו מקור לזה, שחזל הקדושים אומרים, שלושה סוגי מתכות ישנם במשכן, זהב, הכסף ונחושת, זהב כנגד אברהם אבינו, כסף כנגד יצחק אבינו, נחושת כנגד יעקב אבינו. אז העניין של הכסף הוא יצחק אבינו, 100 כנגד יצחק אבינו. הדבר ראשון יש לנו כאן חלק אחד, חלק אחד של הקרשים זה אברהם, החלק של האדנים זה יצחק. מה חסר לנו? חסר לנו יעקב אבינו. אני רוצה ברשותכם רק לחזור על עוד נקודה אחת לפני שנתחיל לבסס את הרעיון. ברבנו תרגום יונתן בן עוזיאל, בתנא האלוקי יונתן בן עוזיאל, הוא כותב בפרשת תרומה שהבריח התיכון שהיה מבריח מן הקצה אל הקצה, מקורו במלאך שהביא את העץ מחצרו של אברהם אבינו. את המקל הזה שאורכו היה 70 אמה, 70 אמה זה 35 מטרים, יעקב אבינו לא לקח איתו. למה הוא לא לקח איתו? בן תמותה לא יכול לעשות דבר כזה, צריך לקחת עץ בגודל של 35 מטר, זה 11 קומות גובה, מי יכול לעשות את זה? זה לא עולה על מסעית, זה עולה שתי מסעיות עם ליווי משטרתי, קדימה ואחורה, אתה סוגר את כל כביש 6 מבאר שבע עד מצרים, מעבר טאבה להעביר אותו משם ומשם להעביר אותו למדבר, פרוצדורה, מי יכול להעביר אותו? יעקב לא לקח אותו, לקח את הרזים שהוא יכול לקחת. אבל היות והקדוש ברוך הוא ידע שאנחנו נזקקים לקרש הזה בתור בריח התיכון, הוא שלח מלאך, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, והמלאך הזה עקר את העץ הזה ושם אותו על ים סוף. למה? עד כדי כך שרבנו אפרים אומר שקוראים לעץ הזה עץ שיטים. למה קוראים לו שיטים? כי הוא שט ים, לכן קוראים לו שיטים, שט ים, זה השם שלו. אז בא המלאך והושיט אותו על ים סוף והכריז, זה העץ הזה מחצרו של אברהם אבינו, והעץ הזה אמור לשמש כבריח התיכון. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל שהוא הלך, הוא הסתובב בתוך הבריחים, הוא הסתובב כמו נחש, כך הוא אומר, וכשהוא נשכב בחזרה, אז הוא נשכב בחזרה, הוא נהיה קרש. זאת אומרת, דבר שהוא פלא, כשהוא הסתובב בתוכו, הוא הסתובב כמו נחש. למה? כי זה הולך על שלוש קירות וזה מסתובב, הוא נכנס בצד אחד, יוצא בצד המערבי וחוזר אחר כך בצד השני, אז יש לך ביחד שלוש קירות. איך יכול קרש להסתובב? זה רק מעשה ניסים. אומר התרגום, הוא הסתובב כמו נחש ונזקף בחזרה, הוא אומר, כמו מקל, וזה ודאי מעשה ניסים. עד כאן הדברים שכותב התרגום יונתן בן עוזיאל. על תרגום יונתן בן עוזיאל ישנו פירוש שנקרא פירוש יונתן של חתנו של השלה, שאומר שכמובן כל העניין הזה שאתה אומר שהוא מתכופף כמו נחש והוא נשקף כמו מטה, הוא אומר זה היסוד של מודים. כשאתה אומר מודים בברכת מודים, אתה קודם כל משתחווה כמו נחש ונשקף כמו מטה. בגמרא שלנו ברכות י' ב' לא מופיע כך, שם מופיע אחרת, שם מופיע כשהוא משתחווה הוא משתחווה כמו מטה, ושהוא חוזר ונשקף הוא נשקף כמו נחש. כך אומרת הגמרא. הוא הייתה לו כנראה גרסה אחרת בגמרא, אינני יודע את מקורו. הוא אומר שהעניין של הקריאה כנחש והזקיפות כמטה מקורו מהעניין של חטא הנחש הקדמוני, ועל פי זה הוא אומר שבאמת זה בא לתקן את חטא הנחש הקדמוני, כי כך אנחנו אומרים במודים. ובשבוע שעבר הסברנו למה הוא בחר דווקא מודים ולא בחר את ברכת ההודעה, למה דווקא מודים, עסקנו בזה בשבוע שעבר. עד כאן הבאנו את היסוד. אני רק רוצה עוד נקודה אחת. כתוב בחז"ל שבשעה שהאדם הראשון חטא, אמר לו הנחש, אל תתכופף לקדוש ברוך הוא, עמוד זקוף. אומרים חז"ל שהנחש עמד דקרתים, זה הלשון של חז"ל, עמד זקוף, והנחש לא השתחווה, אמר לו לאדם הראשון, אל תשתחווה בפני הקדוש ברוך הוא, תישאר זקוף.
איפה מצאנו שאתה אומר למישהו שלא השתחווה למישהו, זה נקרא שהוא עומד זקוף? כתוב בתורה שדתן ואבירם יצאו ניצבים. מה זה ניצבים? עמדו, אנחנו לא נתקופה בפני משה רבינו, לא נלך, לא נשתחווה לו, לא נעשה פה פעולה, וזה העניין שהם עמדו ניצבים, זה היסוד הגדול. אם ככה רבותיי, מה התיקון לזה? התיקון לזה כן להכניע את עצמך בפני הקדוש ברוך הוא. איך אתה מכניע? אתה מכניע כמו שאברהם אבינו הכניע, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב עליכם. אברהם אבינו לא השתחווה, לא מצאנו. אברהם אבינו עשה עקדה, לא מצאנו השתחוויה. אבל עצם זה שאברהם אבינו הולך ומה? הולך ומקפיף את עצמו בפני רצון הבורא. מצד אחד הקדוש ברוך הוא אומר לו כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו עלה ולעולה, איך זה מסתדר? אומר אברהם אבינו, אני מקפיף את דעתי בפני הבורא, הבורא אמר לי ללכת, אני הולך, אני עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לי. זה נקרא הכפפת הדעת בפני הקדוש ברוך הוא. לזה קוראים חז"ל וקוראת התורה, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב עליכם. עד כאן הדברים שדיברנו. מכאן אנחנו בעזרת השם אחרי היסוד הזה נוכל להתחיל לבנות יסוד חדש. בשלוש מפרשים מצאתי שהבריח התיכון היה מקורו מיעקב אבינו, בשלוש מקורות. הראשון שבהם הזוהר בפרשת תרומה, אומר הזוהר הקדוש, הבריח התיכון המבריח בתוך הקרשים מן הקצה אל הקצה הוא יעקב שלמה, זה יעקב השלם, זה המידה. דבר ראשון, יש לנו כאן תשלובת. מה התשלובת? אברהם קרשים, יצחק אבינו אדנים, יעקב בריח התיכון. דבר ראשון, יש לנו כאן תשלובת של שלושת האבות. כותב הזוהר, יש לנו במשכן, יש לנו צד ימין וצד שמאל ומערב. אומר הספר הזוהר, צד ימין הוא חסד, אברהם אבינו. צד שמאל הוא גבורות, זה יצחק אבינו. ומאחורה יש לך צד מערב, זה יעקב אבינו, והוא המשלים, המשלים את כולם ביחד. זה מידה שנקרא תפארת, והתפארת היא המשלימה את כולם. עד כאן לשון הזוהר בקצרה. את אותו רעיון מופיע בדעת זקנים מבעלי התוספות פרשת תרומה. כותב הדעת זקנים בעלי התוספות כך, הקרש הזה שהוא הבריח התיכון הוא המקל של יעקב אבינו. ליעקב אבינו היה מקל. איזה מקל היה ליעקב אבינו? אומרת התורה בפרשת וישלח, כאשר יעקב אבינו נערך למפגש עם עשיו, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשתי מחנות, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו, כי הרי אנכי אותו, פן יבוא ויקני אם על בנים. זה הפסוק שמופיע בתורה בפרשת וישלח. אומרת התורה, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. זה לא סתם ביטוי, היה לו מקל. אומר רבנו דעת, כנים בעלי התוספות, היה לו מקל, והמקל הזה שימש אותו למה? המקל הזה שימש אותו למעבר של הירדן. אומר רש"י במקום, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, לא היה עם מי לא כסף ולא זהב ולא מקנה, אלא מקלי לבד. ומדרש אגדה, נתן מקלו בירדן ונפקע הירדן. הוא שם את המקל ונפקע ירדן. תכף אנחנו נראה את הדברים, נבהר אותם. על כך מביא רש"י. אומר הדס, כי נים בעלי התוספות, היה לו מקל. ליעקב אבינו היה מקל, והמקל הזה הוא חצה. בסוף הוא גם בקע את הנהר ירדן לשניים, וחצה אותו. נפלא ביותר. אומר הספר דס, כי נים בעלי התוספות, הבריח התיכון, המבריח בתוך הקרשים, הבריח הזה, זה הבריח שנעשה ממקלו של יעקב אבינו. רבותיי, אם זה מקלו של יעקב אבינו, המקל לא נראה לי שיעקב אבינו הלך עם מקל בגודל 70 אמה. לא נראה. המקל 35 מטר לא נראה. אלא מה? צריך לומר, או שהכוונה לבריח הציכון, החיצוני, אבל אם אתה אומר שהכוונה לבריח הפנימי, שהיה מבריח מן הקצה לקצה, והוא 70 אמה, חייב לומר שהמקל הזה היה בגודל של 1.10 מטר, רק שבאו להחליש אותו, הוא נכנס בדרך נס ונכנס לתוכו. זה מה צריך לומר כדברים כפשוטם, ככה זה נראה מבחינת היגיון, הגם שהוא לא אומר את זה. הוא רק אומר, הבריח המרכזי הוא ממקלו של יעקב אבינו, שעליו נאמר, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. עד כאן דבריו של התרגום של עבדי הזקנים בעלי התוספות. אותו רעיון ממש מופיע ברבנו בחיי. אומר רבנו בחיי, דע לך, שהספרה 70, המספר 70, זה מספר שמחובר ליעקב אבינו יותר מאשר לכל האבות. הוא המספר הכי משמעותי לגבי כל האבות. למה? כי יעקב אבינו, כולנו יודעים, מופיע בפרשת ויגש, ב-70 נפש, סך כל הנפש הבאה מצרימה, 70. כך אומרת התורה בפרשת ויגש.
ככה גם אנחנו אומרים בפרשת ביקורים, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, אז ירדנו למצרים 70 נפש, יפה מאוד. המספר 70 מתחבר ליעקב אבינו, אולי בעזרת השם, בשיעור הבא על פורים אולי נחבר עוד יותר את העניין של 70 אליו, אבל כרגע בוא נעסוק בזה, זה המספר שנקרא 70, יפה מאוד. עד כדי כך שגדולי רבותינו אמרו, אנחנו נוהגים לקדש בליל שבת עם גביע, גביע. אומנם יש כאלה שעושים גביע מזכוכית, רוב האנשים יש להם גביע. אם לא היה גביעים, אז ממה היו מתפרנסים הצורפים? הצורפים מתפרנסים בזה שאנחנו קונים גביעים, נכון? גביע מכסף. אומר רבי צדוק, ועוד רבים אומרים את זה, המילה גביע מופיע בתורה רק בדבר שבקדושה. רק בדבר שבקדושה. איפה מצאת גביע? מצאת אצל יוסף, ומצאת במנורה גביעיה כפתוריה. מצאת שם גם כן גביעים. יפה מאוד. למה אצל פרעה מופיע כוס, ואצל יוסף הצדיק מופיע גביע? ויקח את הכוס, ויתן את הכוס, ואשים את... מה מדבר שר המשקים בחלום? בחלומי, והנה גפן לפניי, ובגפן שלושה שריגים, ובגפן הזאת יוצא, ואני שוחה את הזה, ויקח את הכוס, ויתן לפרעה, ושוב כוס, הכל כוסות. לא מופיע גביע, מופיע כוס. יוסף הצדיק מה אומר? ואת גביעי, גביעי הכסף, תשים מתחת בנימין. מה הוא משתמש? הוא משתמש בגביע. שואלים כל הפרשים, למה פרעה משתמש בכוס? ויוסף הצדיק משתמש בגביע. אם גביע זה דבר כזה חשוב, תשתמש בגביע, למה אתה משתמש בכוס? התשובה היא שדווקא אצל יוסף שייך גביע. למה? כי המילה גביע זה הבסיס של עם ישראל. הבסיס של עם ישראל. ג' זה שלושת האבות, באמצע יש לך י' ב' זה 12 שבטים, ואחרי שיש לך עין זה 70 נפש. זה היסוד של עם ישראל. יסוד של עם ישראל בנוי על גביע. זה היסוד של עם ישראל. אם זה היסוד של עם ישראל וזה היסוד של הגביע, אז אין לפרעה מה להשתמש עם גביע, הוא משתמש בכוס, זה לא קשור לגביע. אבל עם ישראל, שהשורש שלהם מגיעים אל אבות, 12 שבטים ו-70 נפש, מקדשים על יין בגביע, יין עצמו מספרו 70. המספר של היין 70, גם הוא נמצא, הסיום של הגביע הוא בעין, והגביע עצמו מסתיים, היין עצמו הוא 70, אז הכל מתחבר למספר הזה. אומר הספר רבינו בחיי, ותמצא את המספר הזה של מספר 70 אצל יעקב אבינו. אני רוצה להביא לו ראיה נוספת, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. יש, מה? כן, כן. אנחנו רוצים בעזרת השם רק לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. בוא תראו דבר נפלא. הרעיון הבא מופיע, קשור כבר התחלה לפורים. פעם נוספת מופיע הספרה 70 אצל יעקב אבינו. איפה מצאנו 70 אותו דבר? איפה מצאנו? מצאנו בסוף פרשת ויחי, כאשר יעקב אבינו השתלק לבית עולמו, כתוב בתורה, ויבכו אותו מצרים 70 יום. כך כתוב בתורה. למה בכו אותו 70 יום? למה בכו אותו 70 יום? מה קרה? אומרים המפרשים פשוט מאוד, אתה יודע למה בכו אותו 70 יום? כנגד 70 נפשות שיעקב אבינו ירד למצרים, או כנגד 70 אומות. או, אומרים חז"ל, כל אחד מה-70 הספיד אותו יום אחד. אז המספר 70 מצאנו אותו אצל יעקב אבינו. יפה. המצרים בכו אותו כנגד מה? כנגד 70 יום. עד כדי כך, שחז"ל הקדושים אומרים במדרש שפרשת נשא מופיע שם 70 שקל בשקל הקודש שניהם מלאים, על הפסוק הזה 70 שקל בשקל הקודש אומרים חז"ל כנגד 70 הימים שבחרו המצרים את יעקב החסיד. כך מופיע שם, אתה מוצא שם מספר 70 מחובר ליעקב אבינו. אני רוצה ברשותכם לקשר את זה גם לפורים בעזרת השם. משנכנס אדר מרבים בשמחה. אומר המדרש שם בפרשת ויחי, ואותו דבר מופיע בירושלמי, אומרים חז"ל, בין המגרות הראשונות שהמן כתב להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, הוא כתב אגרות. מתי נכתבו האגרות שהמן כתב אותן? י"ג בחודש ניסן, הוא שלח את האגרות הראשונות. אז הוא שלח את האגרות להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מתי? בשנה הבאה, בחודש אדר. הוא שלח את זה, יפה, נשלחו. מתי שלח מרדכי אגרות כדי לבטל את האגרות האלה? 70 יום מאוחר יותר, כ"ג בחודש סיוון. 70 יום. שואלים חז"ל, למה 70 יום נתנו לכל 127 מדינות, מהודו ועד כוש, כל הסיבוב, כולם היו מבסוטים, חיו בפנטזיה. מה חיו בפנטזיה? בעזרת השם שנה הבאה אנחנו נשמיד את כל היהודים. ואז היה להם פנטזיה, אחד שגר באיזה מדינה שהיה יהודים, היה גר בווילה, היה אומר בעזרת השם, את הווילה הזאת, בוא נסמן, הכותב הזה כבר תפוס, הוא כבר לוקח את זה. זה עבר, כך הבית הזה, זה לקח את האוטו הזה של היהודי. הם כבר תכננו, פינטזו, במשך שנה שלמה שהם הולכים לקחת. כמה זמן לקח להם לפנטז?
כמה זמן הם היו חיו בפנטזיה שהם הולכים להרוג את היהודים ולקחת את הרכוש שלהם? 70 יום. אומר חז"ל, למה? כנגד 70 יום שהם בחרו את יעקב אבינו, כנגד זה. דבר ראשון למדתי מהמדרש הזה, שאדם שחי בפנטזיה זה שכר מסוים. אדם מפונטז, יש לו גם שכר. מה יוצא לך שאתה חי בפנטזיה שאתה תרוג את היהודים? בסוף זה הכל נגנז. אז בכל אופן אתה רואה שמה? אז זה שהם בחרו על יעקב אבינו 70 יום, אז הם זכו ש70 יום היה להם פנטזיה, שהם יהרגו את היהודים. זה השכר שניתן להם. אבל מה המידה כנגד מידה? אני לא יודע. יכול להיות שגם הבכי שלהם היה בפנטזיה. אני לא יודע להגיד לכם. אבל זה מה שכתוב בחז"ל. מצאנו שה70 זה מספר ששייך ליעקב אבינו. אם ככה רבותיי, יש לנו כאן חידוש עצום. מה החידוש העצום? עד עכשיו אמרנו שהקרשים שייכים לאברהם, והבריח התיכון הביא המלאך מארץ ישראל, שהיה אורכו 35 מטר, 70 אמה. עכשיו באים רוחם, לא, מה פתאום? אומר הזוהר, הבריח התיכון הוא של יעקב אבינו. אומר דעת כנים בעלי התוספות, זה המקל של יעקב אבינו, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועטלתי לשתי מחנות, זה המקל הזה. כי המספר 70 קשור ליעקב אבינו. עד כאן הדברים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר, ואני חושב שיש כאן יסוד נפלא. כשבונים את העולם, אומרת לנו המשנה במסכת אבות, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. המשכן הזה היה מעין תבנית של בריאת העולם, כך אומרים חז"ל. מדרשים שלמים בפרשת ויקל, פרשת פקודי, שכל המשכן הזה היה בריאת עולם מחודשת. הקדוש ברוך הוא ברא עולם חדש, העולם נחרב כתוצאה מחטא העגל, והקדוש ברוך הוא ציווה לבנות בו עולם חדש. כל תבנית המשכן, אומרים חז"ל, היה מעין הבריאה שהקדוש ברוך הוא ראה בראשית. חז"ל מונים, היריות שהיה על המשכן, מעין היריות בשמיים. וכל חז"ל אומרים, כל דבר ודבר, מדמים אותו למה שהקדוש ברוך הוא עשה כאן בארץ. רבותיי, אם אלה הדברים, כשבונים עולם, העולם נבנה על שלושה דברים, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. אם יש לנו שלושה דברים, אנחנו כולנו יודעים דבר פשוט מאוד, שהקרשים באים מביתו של אברהם אבינו, אברהם אבינו כל כולו חסד, כל כולו הכנסת אורחים, זה המידה של אברהם אבינו, זה היסוד של אברהם אבינו, זה המהות של אברהם אבינו, אז הקרשים שבאו על ידי יעקב אבינו, מהחצר של אברהם אבינו למצרים, בנויות על דבר אחד, חסד, זה הנושא. עולם חסד ייבנה, נבנה על התשתית הזאת של החסד של אברהם אבינו. האדנים נבנו ממה? ממאה הכוחות של יצחק אבינו. ועזרה יצחק, וימצא בשנה עם 100 שערים. האדנים מלשון אדנות, מידת הדין, זה מידתו של יצחק, מידת הגבורה. אז מידת הגבורה, מידת העבודה, מה שנקרא במשנה, תורה ועבודה, עבודה זה יצחק אבינו. חסר לנו אבא אחד, חסר לנו כאן את יעקב אבינו. מה יעקב אבינו נתן? אם אברהם נתן את הקרשים ויצחק אבינו נתן את האדנים, מה נתן יעקב אבינו? הוא נתן את הבריח התיכון. יעקב אבינו מידתו תורה, הוא נתן את הבריח התיכון. הבריח התיכון זה המידה של יעקב אבינו. רבותיי, מה שייך הבריח התיכון לתורה? איך נכנס יעקב אבינו הוא תורה? תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. המידה של אברהם, של יעקב אבינו היא תורה. אבל איך בבריח התיכון, שהבריח התיכון הוא היה במשכן, איך נכנס בבריח התיכון, איך נכנס התורה? אני רוצה לומר דבר חידוש, והשם יכפר בעדי אם טעיתי. רבותיי, שימו לב. כתוב בפסוק שיעקב אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה ועטיתי לשתי מחנות. אומר כאן רש"י במקום בשם חז"ל, אומר רש"י, לא היה בי לא כסף ולא זהב ולא מקנה, ולא אלא במקלי בלבד. כתוב בבעלי התוספות, אמר יעקב אבינו, ריבונו של עולם, אם היה לי 50 שקל, לא הייתי צריך לעשות את הנס הזה של קריאת הירדן על ידי מקל. לקחתי מקל ובקעתי את הירדן לשתיים. למה לחולל ניסים? הקדוש ברוך הוא לא אוהב ניסים. אנחנו אומרים ניסים לברוח מנס. אנחנו לא רוצים ניסים, לנוס מנס. אז למה הוא לקח מקל וקרא את הירדן לשתיים? בשביל מה? יעקב אבינו לשחות הוא לא ידע, הנער כנראה היה שוסף קוצף, הוא לא יכל לעבור, אמר אין לי ברירה אחרת, אני צריך ללכת לחרן. עשיו מאחורה, מה צריך לעשות? אבא שלח אותי ללכת למצוא שידוך, אמא שלחה אותי למצוא שידוך, אני חייב ללכת, אני לא יכול לעבור. אומר יעקב אבינו ריבונו של עולם, לו היה לי 50 שקל, הייתי משלם למעבורת שתעביר אותי לצד השני. לו היה לי 100 שקל, הייתי מבקש מישהו עם גמל שיעביר אותי את הנער.
כסף לא היה לי, אין לי ממי לשלם, לא את המעבר, לא יכול לשלם שום דבר. אם אני לא יכול לשלם שום דבר, אין לי ברירה אלא להשתמש בכוח הזה של נס. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, הסיבה שבמקלי עברתי את הירדן הזה, כי לא היה בידי מאומה, לא היה בידי 50 שקל, 20 שקל לשלם לבעל מעבורת להעביר אותי את הירדן. ולכן השתמשתי ברכוש הזה שנקרא מקלי, כדי לייצר את הנס הנפלא הזה. עד כאן הדברים שאומרים בעלי התוספות. רבותיי, כולנו מכירים את הטיפור. מופיע בספר בעלי ברית אברהם, מופיע בספר הישר, אומרים חז"ל. יעקב אבינו יצא לדרכו, יצא, לקח איתו תכשיטים, לקח איתו כסף, לקח איתו זהב, מתנות כדי לרחל, לתת לקלתו רחל, הוא יודע שהוא הולך להתחתן עם רחל, לקח איתו את כל הרכוש, את הכל לקח איתו, כדי להגיע לקלתו ולתת את המתנות הראויות. כולנו יודעים שהוא בא לשם, הוא פוגש את רחל, הוא פורץ בבכי. למה הוא פורץ בבכי? אומרים חז"ל, אתה יודע למה הוא בכה? אמר, אין לי מתנה לתת לרחל אמנו. אין לי מתנה, הוא רואה את רחל אמנו, אומר, לא לתת לי מתנה. אליעזר, עבד אבי אבא, כשהוא בא לחרן, מה הביא איתו? 10 גמלים טעונים כל טוב, ואני אין לי מתנה לתת לה, לא טבעת ולא עגיל, ולא שום דבר, לא יכול לתת לה. איזה בושה, הוא פרץ לבכי. על הביזיון הזה, מגיע יעקב אבינו, בנו של יצחק, ויזרע בשנה היא וימצא 100 שערים. הנכד של אברהם אבינו, והשם ברך את אברהם בכל, לא יכול להביא מתנה לקלתו? מה יגידו כולם? חילול השם! אומר יעקב אבינו, זה חילול השם, אין לי מה לתת לה, ופרץ לבכי, זה יעקב אבינו. יעקב אבינו נשאר בלי כלום. למה? אומרים חז"ל, יעשיו נתן הוראה לאליפז לרוץ אחריו ולהרוג אותו. כך הוא אמר לו. אמר, כך עובר אליפז ליעקב אבינו. אבא אמר לי, אני חייב להביא את הראש שלך אליו. ואם אני לא מביא את הראש שלך, הוא מוריד את הראש שלי. אם אתה לא זה, הוא מוריד את הראש שלי, אני מת. אמר אליפז, מופיע בספר בעלי ברית אברהם, אליפז אמר את זה ופרץ בבכי. והתחיל לבכות. שואל הבעלי ברית אברהם, אמר לו יעקב אבינו, למה הוא בכה? למה אתה בוכה? שואל אליפז, שואל אותו, יעקב דוד שלי, למה אתה בוכה? אמר, כך שואל יעקב, סליחה, שואל את אליפז, למה אתה בוכה? אמר לו אליפז, כי אני לא רוצה להרוג אותך. לא רוצה להרוג אותך. אתה היית רבי שלי. למדתי ממך תורה, לא רוצה להרוג אותך. אבל מה אני אעשה לציוויו של אבא? אבא אמר, להביא את הראש שלך, מה אני אעשה? אמר לו יעקב, הנה יש גמרא במסכת נדרים, שארבעה חשובים כמתים. אחד מהם שחשוב כמת מי הוא? אני. קח את כל רכושי. קח את כל בגדיי, קח הכל. תגיד שהרקת אותי, אפשרת ממני את הכל, לקחת את הכל. לקח הכל, אין כלום עכשיו. מה, אבל הראש? אמר, אין שום בעיה. תגיד לו שהורדת לי את הראש. אז איפה זה? הוא רוצה שאני אראה אותו. תגיד לו, בדרך, באריה, וקפץ עליך, וכדי לברוח ממנו, זרקת לו את הראש של יעקב, הוא קפץ על הראש ועזב אותי. נו, זה הצלת נפשות, אז הכל יעבור בשלום. יפה מאוד. יעקב הנה מסר את כל הבגדים שלו ונשאר בלי בגדים. אז מה הוא עשה? מה הוא עשה? חז"ל, הוא ירד לירדן. וירד לנהר שהיה שם, ונכנס בתוך הנהר, וישב שם. הגיע פרש, כתוב בחז"ל, הגיע פרש, הפרש הזה בא לטבול שם, התהפך שם עם הסוס, התעכב לו הרגל באוכף, הוא התהפך שם, נפל בתוך הנהר ומת, טבע. נו, עכשיו הוא טבע, ניגש אליו יעקב אבינו, הוריד לו יפה את הבגדים, הלביש אותם, יעקב לבוש בבגדי פרש, נכנס לישיבת שם ועבר עם בגדי שבת, בגדי פרש. כך מגיע יעקב אבינו. אומר הספר, אוצר פלאות התורה, זה מה שכתוב, שיעקב נטמן בישיבת שם ועבר. למה נטמן? פשוט הוא התחבא. למה הוא התחבא? הוא פחד שיבואו המשפחה של הפרש, יחפשו מי לובש את הבגדים שלו, יגידו, הנה הגנב, הנה הרוצח, זה הרג אותו. אז מה עשה? לקח את הבגדים, ועם זה נכנס לישיבת שם ועבר. רבותיי, אתם יודעים מה זה יעקב אבינו? זה מה שיעקב אבינו, מה הוא יוצא? אבא, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבא! יצאתי מפה עם מקל, אין לי כלום, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשתי מחנות. זה מה שאומר יעקב אבינו, נשארתי בלי כלום. לא היה לי, הייתי סוחר מעבורת, לא היה לי, הייתי לוקח גמל, לא הייתי משתמש במקל הזה, אבל לא הייתה לי ברירה. למה? לא מצאתי, לא מעבורת, לא היה לי כסף לשלם. במקלי עברתי את הירדן הזה. רבותיי, יעקב יוצא דרכו לחרן, פתאום אומר, אפשר שעברתי על מקום של אבותיי ולא התפללתי? אומרת הגמרא בחולין, יעת אבדעת אל המידר? פתאום קפצה הדרך, הוא חזר בחזרה אחורה. מגיע אחורה, מה קרה לו? קדוש ברוך הוא משקיע לוחמה שלא בעונתה. חושך! הוא עושה חושך, מה הוא עושה? לוקח אבנים, אבנים האלה הוא שם, זאת אומרת, שותה והולך לישון. יעקב קם בבוקר ומוצא שמה? שכל האבנים נעשו אחד. כך כתוב בתורה, כל האבנים נעשו אחד. יפה מאוד. וישכם יעקב בבוקר, אומרת התורה בפרשת ויצא, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. שואלים חז"ל, ויצוק שמן על ראשה, איפה יש שם השמן?
איפה יש שם שמן? מאיפה יש שמן? אז במדרש רבה, ילקוט במדרש פרקי דרב לזר, כתוב שירד לו שמן מן השמיים. ירד שמן מן השמיים, ועם השמן הזה הוא בא, ירד שמן מן השמיים. יפה מאוד. כך מופיע בשתי מקורות. השחל התורה כותב, בגורי הארי, אומר לו, הוא מצא שם הקד. הוא מצא שם הקד שמן. נתה את הקד שמן, הוא שפך את השמן, ואיך שהוא שפך, מה קרה? התמלא הקד בחזרה. שפך את השמן, הכל התמלא בחזרה, מה? שפכתי הכל התמלא בחזרה, מה? זה שמן של נס. אמר, את זה אני לוקח איתי. זה שמן של נס לוקח איתי. לקח את זה איתו לחרן, ושמר עליו כמכל משמר, זה הוא מצא אותו במקום שהוא שם מצבה, שמר עליו מכל משמר, החזיר אותו בחזרה מחרן לארץ ישראל, וכשהוא עבר את מעבר יבוק, את הקד הזה הוא שכח. מה כתוב בפסוק? יעקב חזר החוץ למה? כתוב הוא חזר על פחים קטנים. מה זה פחים קטנים? זה הקד הזה שהוא שכח אחורה, כותב השחל התורה. אל תקריא, הוא חזר, אומרים לחזר לבדו, ויבטר יעקב לבדו, אל תקריא יעקב לבדו, אלא לקדו. הוא חזר החוצה בשביל הקד הזה. אומרים חזל, מביא השחל התורה, זה הקד הזה, איתו משכו את כלי המשכן, ואיתו משכו את הכהנים, ואיתו משכו את המלאכים, ובעזרת השם, בקרוב בימינו, זה יתנצר למלך המשיח, כך אומר השחל התורה. יפה מאוד. בא הספר פענח רזה, ואומר פשט חדש מגמרי, והפשט הזה שופח אור על הבריח התיכון. אומר השחל התורה, יעקב יצא לדרך, לקח איתו מקל. למה מקל? כי יעקב אינו אמר, אני הולך בדרך, צריך ללמוד. צריך ללמוד, איך נלמד? צריך אור. איפה יש אור? אם אתה בקבוק שמן? לא. לקח בקבוק, לקח מקל במבוק, שפחלול, שפח בתוכו שתי בקבוקי שמן, שם פקק שחור מלמטה של מקל סבא, שם פקק שחור מלמעלה, שם פקק מלמעלה, והלך עם המקל. אמר בלילה, אני אבוא, צריך ללמוד, נפתח את הפקק, יוציא שמן, ישים בקוס, יעשה פתילה, ישים אותו בפנים, יוכל ללמוד תורה. יפה מאוד. פתאום הוא חזר בחזרה, קפצה לו הדרך, חזר ברברס, פתאום ישן, יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא השקיע לו חמיו שלא בעונתה, יעקב נרדם, בבוקר רואה שיש לו מים, הכל נעשה אבן אחת, הוא צריך שמן לצקת שם, לעשות אותו מצבה. מאיפה יש לו שמן? אומר הספר פענח רזה, הוא פתח את הפקק של המקל, ושפך אותו, ומזה עשה את השמן. יפה מאוד. מאיפה? מהמקל הזה, זה המקל הזה. אומר הספר רזה דמאיר, אחד המפרשים על הפענח רזה, אומר הרזה דמאיר, דבר נפלא. אומר, דע לך, שיעקב אבינו עמד בירדן, הוא ביקש חכמים מהקדוש ברוך הוא, למה? כי בשעת צרה, שאדם נמצא בצרה, הוא צריך להזכיר זכויות. ריבונו שם, תזכור שעשיתי ככה. ריבונו שם, תזכור שעשיתי ככה. לא ראה זכויות. איפה מצאנו את זה? מצאנו גמרא במסכת ברכות, אחת מהם. יש הרבה גמרות, גמרא אחת. אומרת הגמרא, ברכות דף יוד, אומרת הגמרא. דע לך, אומרת הגמרא, חזקיה המלך היה חולה והגיע לשערי מוות. אחד האנשים היחידים שחזל אומרים, שהגיע משערי מוות, חזר בחזרה, זה חזקיה המלך. בא אליו הנביא ישעיהו בן עמוס, מה אומר לו? צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה ולא תחיה בנשאות. מה קרה? מה עשיתי? אמר, לא התחתנת. תן לי את הבת שלך. לא, הבת שלך הולך למות, לא ייתן. אמר לו בן עמוס, קלה נבואתך וצא שכך מקובלני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. עד כדי כך שאחד המפרשים אומר שם, אפילו חרף חדה, כך מקובלני מבית אבי אבא, ראיתי באחד המפרשים השבוע, זה יעקב אבינו. יעקב אבינו זה חרף חדה, מונח על צווארו של אדם. במלחמה שלו עם עשיו זה חרף חדה. כך ראיתי אחד המפרשים. מה הוא אומר? ויעצב חזקיה פניו אל הקיר והתפלל. מה הוא אמר? זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובתמים, והטוב בעיניך עשיתי. שואלת הגמרא, הטוב בעיניך עשיתי, מה עשה? תזכור ריבונו של עולם, שמחתי גאולה לתפילה. שמחתי, הוא מזכיר זכויות. חזקיה צריך זכויות. בדקו מדן ועד בר שבע, מגבד ועד אנטיפרס, ולא מצאו איש ואישה, תינוק ותינוקת שלא בקיאים בכל טומאה וטהרה. זה חזקיה המלך. צריך זכויות. אומר ריבונו של עולם, תזכור, שמחתי גאולה. למה אתה צריך להזכיר לקדוש ברוך הוא? לא יודע. משמע מכאן שאדם נמצא בצרה, הוא מזכיר זכויות. תזכור את זה. יעקב אינו נמצא בצרה, עשיו מאחורה, אליפז לקח הכל, הוא הולך ללבן, מי יודע מה לבן הזה, מה יש שם, ארץ הגויים. יעקב אינו עמוד האמת, נכנס למכבסה של שקר, מה יעשה שם? ריבונו של עולם, תזכור את מה, כי במקלי עברתי, שואל הספר רזה דמיר, למה במקלי? אם מקלי, מה זה במקלי?
תזכור מה היה בתוך המקל הזה, אומר יעקב אבינו. מה היה במקל הזה? שמן. למה לקחתי שמן? למה? כי רציתי ללמוד תורה. רציתי ללמוד תורה, לקחתי שמן כדי ללמוד תורה. במקלי, בתוך המקל היה שמן ללמוד תורה. השמן הזה, תזכור אותו, כי השמן הזה נלקח בשביל ללמוד תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, קח את המקל הזה, זה יהיה בריח התיכון, שמבריח בתוך הקרשים, עובר מצד לצד המקל של יעקב, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשתי מחנות. יש לנו עמוד החסד, זה אברום אבינו, זה הקרשים. יש לנו את האדנים, זה יצחק אבינו, זה עבודה. ויש לנו את העניין של תורה, מי זה? יעקב אבינו. איפה יעקב נמצא? הבריח התיכון שמבריח בתוך הקרשים מן הקצה לקצה. מאיפה? כי במקלי עברתי. איזה מקל? במקל הזה היה שרוי בשמן כדי ללמוד תורה. במקלי עברתי את הירדן הזה. זה היסוד שמחבר אותנו לבריח התיכון במידה של יעקב אבינו. עד כאן היסוד הראשון. עם אלה הדברים אנחנו רוצים ללכת לדבר נוסף. רבותיי, ישנו מדרש. המדרש הזה נמצא בשתי מקומות. אחד בילקוט שמעוני בפרשת חוקת, שם באות תו שין סמך ג' ואחד בתהילים במזמור באות תו תו סמך ת', שניהם בילקוט שמעוני, זה בחלק א' ילקוט שמעוני, זה בחלק ב' ילקוט שמעוני. אומר דוד המלך בתהילים קוף י', מטה עוזך ישלח השם מציון, מטה עוזך ישלח השם מציון. שואל המדרש, מה זה מטה עוזך, על מה אתה מדבר? מביא המדרש רשימה של כמה מטות שעבר מאחד לשני, מטות שעברו מאחד לשני. זה נגד מדרשים שלנו, אני מביא אותו כי אני רוצה ללמוד ממנו משהו. אומר המדרש, מטה עוזך, על איזה מטה הכתוב מדבר? על מה מדבר יעקב אבינו? על דוד המלך, מטה עוזך. זה המטה שהיה ביד יעקב אבינו, שנאמר כי במקלי עברתי את הירדן הזה. והוא המטה שהיה ביד יהודה. יהודה קיבל את המטה הזה ועבר אליו. איפה מצאת שיהודה החזיק מטה? תמר מבקשת מיהודה ערבון. מה אומר לה ערבון? מה אתן לך? חתמך ובטילך ומתך אשר בידיך. אני רוצה את הערבון, חותמת, פטילים ואת המקל שיש לך ביד. יפה? יהודה עם מקל. כותב בעל הטורים שם על הפסוק הזה בפרשת וישב, כותב בעל הטורים, פעמיים ומתך אשר. בכל התנ"ך תמצא פעמיים. אחד איפה? אחד כאן, ומתך אשר בידיך, זה אצל יהודה, והשני אצל משה רבנו. ומתך אשר הקית בו את היור, מצאת עוד מטה אחד. אומר בעל הטורים במקום, זה החותמת, זה המקל שהיה ביד מה? זה החותמת שהיה ביד, זה המקל שהיה ביד יעקב, עבר ליהודה, מיהודה עבר לתמר, ומתמר עבר לאיפה? מתמר עבר למשה רבנו. כך כותב הבעל הטורים. רבותיי, פלא הוא גדול. למה הפלא הוא גדול? בגלל שהבעל הטורים עצמו, בפרשת בשמות, כשהשורה מדברת על המטה של משה רבנו, אומר בעל הטורים, יש בתורה את, על המילה המטה, תיקח בידיך, אומר, המטה על ה' יש ארבע טאגים. יש, אנחנו כולנו יודעים שעל ה' יש רק טאג אחד. זה מהאותיות שיש, הם נקראים בדק חיה. יש אותיות שהם שעטנס גץ, על כל אחד מהם יש שלושה טאגים. יש אותיות שנקרא אותיות מנוזרות, שיש עליהם הרבה טאגים. שפעם ראה תפילין של שימוש הרבה, יש עליהם הרבה טאגים בשימוש הרבה. יש טאגים על פי קבלה, יפה מאוד. אז על האות ה' יש ארבע טאגים. כותב בעל הטורים, האות ה' היא המספר שלה חמש. עוד ארבע טאגים, זה ארבע, תשע. תשע תחנות עשה המטה הזה. המטה הזה מופיע בפרקי דרב לזר פרק מהם, נברא בערב שבת בין המשמשות. משם עבר לאדם הראשון, מאדם הראשון עבר לחנוך, מחנוך לנוח, מנוח לשם, אחרי זה אברהם, יצחק, יעקב, יוסף ומשה. אלה התשע. אני חוזר, אדם הראשון, חנוך, אחרי זה נוח, אחרי זה שם, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף ומשה. משה הוא האחרון. ככה מונה המדרש פרקי דרב לזר פרק מהם. רבותיי, שמתם לב מה חסר פה? מי חסר פה? יהודה. אמרת לפני רגע שהמטה ביד יהודה. ראיתי פעם באחד ממפרשי בעל הטורים תירוץ מצוין. אני חושב שזה הספר איתור ביקורים, אבל לא בטוח. הוא כותב דבר מדהים. הוא אומר, המקל לא עבר מיעקב ליהודה. המקל עבר מיעקב ליוסף. הוא נתן לו את זה. כמו שעשה לו קטונת פסים, הוא גם נתן לו את המטה הזה. אלא מה? יעקב אבינו נתן לו את המטה, ובשעה שירד יוסף הצדיק לראות את שלום אחד בשכם, הוא לקח איתו את המטה הזה.
הלך עם התל, למרות שהוא היה בחור בן 17. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחד בצון, והוא נער בני בלהה ובני זיפן השנבים, ויבא יוסף, אחרי זה יעקב אבינו שולח אותו, לך נראה שלום אחיך ואת שלום הצון, ושיבי לי דבר. הוא לוקח איתו את המקל, יוצא לדרך, יש מקל. למה? צריך לשנות, זה לא נוסע עם אוטו טרקטורון, הוא נוסע עם זה, צריך לעזוד, אז אבנים, מזיז את המקל. כשהוא הגיע לאחים שלו, מה אמרו? הנה בא לחלומות, על הזה בא, בוא נהרוג אותו. זרקו אותו לבור. זרקו אותו לבור, וכשהגיעו הישמעאלים לקנות אותו, הורידו לו את הבגדים, כולל קטונת הפסים. מי הוריד לו את הבגדים? יהודה הוריד לו את הבגדים. אומר אותו ספר, הוריד לו את הבגדים, וגם לקח לו את המקל. אז המטה, המקל של יעקב אבינו, שנאמר מטה וזכאי, שלח השם מציון, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, היה אצל יוסף ויהודה לקח את זה אצלו. יהודה בא ליעקב אבינו, אמר, הקר נהקטון את בנך, אם לא. אומרים לך, זה בהקר בישר ובהקר בישרו. אתה אמרת לאבא שלך, הקר נה? בא, בבקשה, הגיע תמר ואמרה, הקר נה למי? החותמת והפתילים. אתה אמרת לו, הקר, תקבל אותו תשובה בהקר. המקל הזה היה ביד יהודה. למה? הוא לא החזיר את זה לאבא שלו. אז החזיק את המקל הזה, כי הוא לקח אותו מיד יוסף. אם הוא לקח אותו מיד יוסף, אז המקל הזה היה ביד שלו. חז"ל הקדושים לא מונים את זה כמעבר. למה? מקל שבא אליך כאשר לקחת את זה במחירת יוסף, זה לא נקרא מקל שיש אצלך. כמו שלא מונים שהמקל היה אצל פרעה, איך הגיע המקל מיוסף למשה רבינו? איך הוא הגיע? התשובה פשוט מאוד. ברגע שיוסף נפטר, פרעה עשה הלעמה של כל הבית של יוסף, אמר הוא משנה למלך, פשיט, חילט אותו לטובת המלכות. בתוך הבית היה מקל של יעקב אבינו, נו, שם את זה באוצר. ביתרו, היה אחד מהיועצים של פרעה, ראה את המקל הזה, אמר, זה יפה אצלי ככה בבית, כזה דבר, זה מקל עם שמות, זה שח חדש מאחיו, זה מקל מעניין, ניקח אותו, וסחב אותו. סחב אותו, לא יודע אם רשות, לא, אין לי מושג, לקח אותו ושם אותו אצלו בגינה. תקע אותו בגינה, לא יצא. ניסה למשור, נגמר הסיפור, תקוע שם. הוא אמר, מי שיוציא אותו יקבל את הבת שלי. כולם ניסו להוציא, כהן מדיין, במפורט יוסף, זה הרבה כסף, נו. אבל לא הצליח, מה לעשות? לא הצליחו לשחרר את זה. כשמשה רבינו הגיע לבית של יתרו, משך אותו בשנייה, ואז הוא קיבל את ציפורה. וכאן זה עבר למשה רבינו. חז"ל הקדושים לא מונים שהמקל של יוסף עבר לפרעה, מפרעה עבר ליתרו. יעקב אבינו נתן אותו ליוסף ואמר לו, התחנה הבאה זה משה רבינו. אז מי צריך לקבל? זה משה רבינו. לכן יהודה לא מופיע כאן. אומר המדרש, זה המטה שהיה ביד יעקב, וזה המטה שהיה ביד יהודה, וזה המטה שהיה ביד משה רבינו, וזה המטה שהיה ביד אהרון הכהן, וזה המטה שהיה ביד דוד המלך. דוד המלך בא להרוג את גוליית, במה הוא הרג אותו? הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות, הוא בא עם המקל הזה. וזה המקל, אומר המדרש, היה ביד כל מלך ומלך בעם ישראל. שלמה המלך היה לו את המקל הזה, מה? בסוף מלך, אומר הפסוק, מה? על מקלו, בסוף הוא מלך על המקל שלו. וזה היה בכל המלכים שהיו עם ישראל, היה להם מקל כזה. והמקל הזה נתמן ביחד עם הכל, נתמן, ובעזרת השם במהרה בימינו ייבנה בית המקדש, יבוא משיח צדקנו, הוא יקבל את המקל הזה בחזרה. עד כאן דברי המדרש, דברים נפלאים ביותר. רבותיי, מי ששם לב, זה לא מסתדר עם המדרש שמופיע בפרקי דרבי אליעזר, שהמקל עבר מאדם ועבר לחנוך, ומחנוך עבר לנוח, ומנוח עבר לשם. השמות כאן אחרים, אתה מוצא כאן, זה עבר למשה רבינו, עם משה לאהרון, ומאהרון זה עבר לדוד המלך, ומשם כל מלך ומלך, זה לא מופיע במדרש שם. דבר ראשון כתוב כאן, שהמקל של משה הוא המקל של אהרון. כולנו יודעים שלמקלות נפרדים ביחד, לא מה שיש ביד משה, זה המטה שיש ביד אהרון, משמע זה שתי מטות נפרדים. כאן הוא כותב שהמטה הזה עבר מכאן לכאן, משמע שזה אותו מטה. המדרש הזה צריך ביאור, אני לא הולך עכשיו לברר את כל המדרש, אני רק רוצה ברשותכם ללמוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, משנכנס אדר מרבים בשמחה. שימו לב רבותיי, רעיון נפלא. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף חבב, אומרת הגמרא, מלמדים אותנו רבותינו דבר נפלא, שלושת התפילות שאנחנו מתפללים בכל יום בסייעתא דשמיא כנגד אברהם, יצחק ויעקב. אברהם תיקן תפילת שחרית, יצחק תיקן תפילת מנחה, ויעקב תיקן תפילת ערבית. אומרת הגמרא ברכות חבב, איתמר רבי יוסי בר חנינא אומר, תפילות אבות תקנו, את התפילות תקנו האבות הקדושים. אברהם תיקן שחרית שנאמר, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם, ונעמידה אל התפילה שנאמר, ויעמוד יצחק ויתפלל.
יצחק תיקן תפילת מנחה שנאמר ויתה יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, ואין שיחה אל התפילה שנאמר תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. יעקון תיקן תפילת ערבית שנאמר ויפגע במקום וילן שם, ואין פגיעה אל התפילה שנאמר ואתה אל תתפלל באדם הזה ואל תישא באדם רינה ותפילה ואל תפגע בה. יוצא שמה שהתפילות כנגד האבות הקדושים. אומרת הגמרא, רבי יהושע בן לוי אמר, תפילות כנגד תמידים תקנום, כנגד הקורבנות, תמידים, תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. אותה גמרא, במסכת ברכות, בדף כ"ז, מביאה הגמרא מחלוקת. האם תפילת ערבית חובה או תפילת ערבית רשות? מביאה הגמרא מחלוקת, יפה מאוד. אחד אומר תפילת ערבית חובה ואחד אומר רשות. היום זה חובה. אז היה מחלוקת נפלא ביותר. רבותיי, מה המחלוקת? מה המחלוקת? המחלוקת היא פשוטה מאוד. אם אתה אומר שתפילות אבות תקנום, אז אבות תקנום, אז זה לא רשות, זה חובה. אברהם תיקן תפילת שחרית, יצחק מנחה, יעקב ערבית. אז כמו שאתה מתפלל שחרית כי אברהם תיקן אותה, אתה מתפלל ערבית כי יעקב תיקן אותה. אבל אם אתה אומר שהתפילות הם כנגד תמידים, תמידים יש לנו רק מה? תמיד של שחר ותמיד של בן 40. אז מה אתה מתפלל? רק שחרית ומנחה? מה עם תפילת ערבית? זה רשות, זה יעקב תיקן ערבית. אז למה תיקן ערבית? זה כנגד קורבנות. חזר, כן, זה כנגד קורבנות. אבל בערב, מה יש לנו על המזבח? בערב יש לנו רק את האמורים והבדרים, זה מה שיש שם. לכן זה כנגד זה רשות. למה? כי הקורבן לא מתעכב. ברגע שהיה זיית אדם, זה לא מתעכב עד שנשרף כל האמורים והבדרים. זה נשרף כל הלילה. אז לכן תפילת ערבית רשות. נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה רגע לעמוד. מה זה תפילת ערבית רשות? מה מונח כאן בעניין הזה? חלק מהמפרשים אומרים, פירוש פשוט מאוד, תפילת ערבית רשות, אם זה כנגד קורבנות, תמיד של שחר, תמיד של בן ארבעים, זה חובה, ערבית לא נמצא שם, זה רשות פשוט מאוד. אומר הספר עיון יעקב דבר נפלא, רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, מגלים לנו, שאדם שאומר דבר תורה בשם מישהו, אומר אמר שעה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, ברגע שהזכרתי את השם שלו, ומחז"ל שפתיו דובבות בקבר. הרב שטיימן פעם אמר לי ששפתיו דוד בקבר זה משהו רוחני, זה לא משהו גשמי, השפתיים, זה משהו רוחני, זה ממד רוחני שאת השפתיים דובות בקבר. תדעת שזה משמעות. היה פעם איזה יהודי אחד, נתן בשיעור, זה רב אחד מסר שיעור, והתלמיד בשיעור אמר לו, הרב המרשה אומר לא ככה. איך הוא אמר לו? אמר בבקשה, תביא את המרשה, בוא נראה. הביא את המרשה, אין שם שום דבר. אומר הרב, סליחה, חשבתי שהמרשה מדבר, אומר, סליחה, אומר, אני סולח לך, אתה צריך לבקש סליחה מהמרשה ומהמשיח. ולא מה הבנתי, מה המרשה והמשיח פה? אמר, כתוב בחז"ל, שאם אדם אומר דבר בשם אמרו, מביא גאולה לעולם. אם אתה אומר דבר בשם צדיק, שפתיו דובבות. אמרת מהרשה, המרשה התחיל לעשות ככה. הוא חשב שאתה אומר משהו בשמו. המשיח שמע שאתה אומר מהרשה, הרים את הרגל, לצאת. פתאום אתה אומר, זה לא מהרשה. אז הוא סגר את הפה והמשיח הרסיר את הרגל. אומר, מה גרמת? שהמרשה פתח את הפה והמשיח התחיל ללכת. אומר, עכשיו, אני רוצה להחזיר את הרגל ולסגור את הפה. יפה מאוד. שפתיו דובבות, לא יודע מה זה, יש דבר כזה רוחני, שפתיו דובבות בקבר. אומר הספר עיון יעקב דבר נפלא, כשאנחנו מתפללים שחרית, שפתה של אברהם אבינו דובבות בקבר. אתה מתפלל שחרית, מי חיבר שחרית? אוי נו, שפתיו דובבות בקבר. אני לא יודע אם זה שחרית שלנו, כי אני לא יודע אם אברהם יודע לעשות קצב כזה. 4:18, אני לא יודע אם אברהם כזה מומחה. זה צריך להיות מומחיות. כי הגמורה במסכת במציא, אומרת הגמרא שאליהו נביא הולך להעיר אותם. כמה זמן מתפלל אברהם אבינו כמה? 3 שעות. אני לא יודע. יש פה במקום הזה אנשים שמקפידים שכל התפילה, מי מה טוב ובעד אחרי עלינו, 18 דקות שלא יבוא לכלל חימוץ. אז איך אברהם אבינו שפתיו דובבות, עד שהוא אומר, אני רק אפשר להיחנק מזה. ברוך השם. טוב, אבל כותב לנו עיון יעקב, שברגע נתפלל שחרית, שפתיו של אברהם אבינו דובבות בקבר. אם אתה מתפלל מנחה, שפתיו של יצחק דובבות בקבר. כשאתה מתפלל ערבית, שום דבר לא דובב. למה? כי הגמרא אומרת מסכת תענית, שיעקב אבינו לא מת. אז אם הוא לא מת, אז שפתיו לא דובבות. אז אומר לכן, תפילת ערבית רשות. על מה רשות? כשאתה מתפלל שחרית, אז השפתיים של אברהם דובבות. כשאתה מתפלל מנחה, השפתיים של יצחק דובבות. כשאתה מתפלל ערבית, שפתיו לא דובבות, כי הוא חי. מה השפתיים דובבות? בראשם, תגיד לו מישהו, אתה פוגש מישהו באחר מוחרד בבית הכנסת, אומר, אמרתי משהו בשמך, והשפתיים שלך דובבות בקבר. אומר, למה בקבר? בבית הכנסת, למה בקבר? אני חי עוד, למה בקבר? יצחק אבינו, יעקב אבינו חי, מה אתה מדובר דובבות? יפה מאוד. תירוץ נוסף מופיע בדברי רבותינו.
היות ויעקב אינו עמוד התורה, אומרת הגמרא מסכת שבת דף י"א, אדם שתורתו אומנותו פטור מתפילה. כגון מי? כגון מי? רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, כך אומרת הגמרא. יעקב אבינו עמוד התורה פטור מתפילה, כי הוא כל כולו תוירו, אז הוא פטור מתפילה. יפה מאוד, תירוץ נוסף. תירוץ שלישי מופיע בספר שמנה לחמו, דבר נפלא. אומר הספר שמנה לחמו, למה תפילה תרבית רשות? אתה יודע למה? כי תפילה תרבית היא כנגד יעקב אבינו, ויעקב תיקן אותה כשהוא היה רווק. הוא היה רווק. מתי הוא תיקן אותה? שהוא היה בדרכו לחרן. הוא עדיין לא היה נשוי. אדם שאליי לא נשוי, הוא פלגה דה גופה, הוא חצי גוף. אם הוא חצי גוף, אז זה תפילה לא מושלמת. אם זה תפילה לא מושלמת, אז זה לא חובה. יפה מאוד? ככה אומר, הספר שמנה לחמו. באים פה התלמידי חכמים ושואלים שאלה. גם יצחק אבינו שהוא תיקן מנחה, הוא גם היה רווק. למה? ויצא יצחק לצוח בשדה לפנות ערב, ומה הוא רואה? מגיעים הישמעאלים, רבקה מגיעה, אז הוא גם תיקן מנחה כשהוא היה רווק. מה התשובה? סימן שלא למדתם מסכת כתובות. מה אומרת הגמרא מסכת כתובות? שאליעזר לקח איתו 10 גמלים, למה? כי 10 גמלים לקחת 10 אנשים שיענו אמן על ברכת האירוסין, כי אליעזר קידש. אז יצחק אבינו בעצם באמצעות השלח אליעזר כבר קידש את רבקה, רק הוא עדיין לא כינס אותה בביתו, אבל כבר הייתה מקודשת. אז התפילה הזאת היא באמת תפילה מיוחדת. עד כאן הדברים שאומר הספר שמנה לחמו. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו נתחיל להיכנס בעזרת השם לרעיון הנפלא הבא. כותב הספר, הספר נקרא בשם לב אליהו, רב אליהו לופיאן, פרשת ויצא. כותב הספר שמן ראש, פרשת ויצא, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו. כותב דבר נפלא. כל אבא חיבר תפילה שקשורה אליו. כל אבא חיבר תפילה שקשורה אליו. מה תיקן אברהם אבינו? שחרית. מה זה שחרית? אור. להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. חסד, בוקר זה חסד. אברהם אבינו היה במציאות צערו וגדלותו. ברוך השם אברהם כבד במקנה, בכסף, בזהב. אבל אברהם וזרה זקנים באים בימים, ברוך השם היה להם זקנה וחיו חיים טובים, בלי מחלות. אברהם אבינו יש אבן טובה, שכל מי שראה אותה מתרפא, אברהם בריא עד יומו האחרון, יצחק אבינו, היה רבקה, שרה ממנו בריאה, מתה מדום לב כששמע בצורת העקדה, לא ידע חולי, לא ידע שום דבר, בריאים ברוך השם, יש להם בן כמו יצחק, בסדר, נולד בגיל 90 שנה, אברהם אבינו הפיץ את דבר השם בעולם, ואברכך, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה. אברהם אבינו מפורסם, כולו בטוב, נפלא ביותר, זה המידה של אברהם אבינו. תפילת שחרית, אומר הספר שמן ראש, זה תפילה שעליה נאמר בגמרא במסכת סנהדרין. אמרו חבריו של איוב, החברים של איוב אמרו לו, הארך יערוך שבתך לא בצער? תגיד, התפללת כשלא היית בצרה? מתי אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא? שאנחנו בצרה, נמצאים ביגון, ניחת עלינו איזושהי צרה, פתאום צועקים גוואלד, נוסעים לכותל, נוסעים לקבר רחל, צועקים בבית הכנסת, עושים עשרות תפילה. שאלו החברים של איוב, תגיד, הירוך שבאך לא בצר, כשלא היית בצרה, צעקת על הקדוש ברוך הוא. אומר רבי לזר, לעולם יקדים אדם תפילה לצרה. תקדים תפילה לפני שצרה מגיעה. שלמלא יקדים אברהם תפילה לצרה, בין בית אל ובין העי, לא נשתייר מסוניהם של ישראל, שריד ופליט. פירוש על דבר, צריך להרבות תפילה בשעה שאתה נמצא ברווחה, לא כשאתה נמצא בצרה. שהכל בסדר צריך להתפלל. לא צריך להתפלל רק כשאתה בצרה, הכל בסדר. לעמוד ריבונו של עולם מצוק, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, כמו שאמרנו בשבוע שעבר. כל רגע צריכים להגיד מודים אנחנו לה, כל רגע לבקש על העבר, להודות על העבר, לבקש על העתיד. זה תפילת אברהם אבינו, והשם ברך את אברהם בכל. הכל אור, הכל הולך, הכל בסדר. יצחק אבינו זה תפילה שהשמש מתחילה לשקוע. ויצא יצחק לצוח בשדה לפנות ערב. השמש כבר לא במלוא זוהרה, השמש כבר לא זורחת, ומתחיל לשקוע. יצחק אבינו רווק בן כמה היה? 40 שנה. רווק בן 40, רבותיי, בן 40 הוא עדיין לא יודע אם אליעזר בא עם שידוך. אליעזר הלך, ומה אם הוא חוזר משם? אומר אברהם, לא מצאתי, אין שם בנות. מה יעשה? ויצא יצחק לצוח בשדה לפנות ערב, ריבונו של עולם, אני בן 40, 40! אבא שלי התחתן בגיל 25, ריבונו של עולם. אברהם היה בן 25, שרה הייתה בת 15, אבא שבשמיים, אני בן 40. סדר איזה שידוך! הוא הראשון שהיה יתום מאמא,
שהיה בן 37, אמא שלו נפטרה בעקדה, הוא גם יתום. יצחק אבינו מתחיל להיות במצב של לפנות ערב, יש לו כבר צרות. אומר הספר שמן ראש, הוא פתח תפילה כזאת של צרה בשעה שלא הכל הולך. יעקב אבינו, אתה יודע איזה תפילה הייתה לו? הכל חושך. חושך, הכל חושך. להקיע מהבית, אבא שלו נתן לו ברכת הדרך, אמא שלו נתן לו ברכת הדרך. יש לו ברכה מיצחק אבינו, לך לחרן, יש לך צדיק יותר מיצחק אבינו. עיוור, חשוב כמת. לך בבקשה, תמצא שידוך. הוא יוצא לדרך, מגיע עשיו, הולך להרוג אותו, שולח את אליפז. לוקחים מנו הכסף, את התכשיטים, את המכנסיים, את החולצה, את הקוד, צריך לשבת בנהר עד הגרון. לשבת ככה עד הגרון. ריבונו של עולם, מה זה? מה זה? אחרי זה מה? מוצא פרש, מלביש אותו. הולך לישיבת שם ועבר 14 שנה. הולך כבר לחרן, עם הקל. פתאום יאיב דעת אל המדר חוזר אחורה. הוא חוזר בחזרה, פתאום מה קורה לו? שוקעת לו חמה שלו בעונתה. שעתיים לפני הזמן נהיה חושך. חושך! שעתיים לפני הזמן. אומרים המפרשים, אתה יודע למה תפילת ערבית רשות? יעקב בכלל לא תיקן להתפלל תפילת ערבית. יעקב אמר, אשה עכשיו, 3:30. מתי שקיעה? 5:30. יש לי זמן עד מנחה, נכון? יש לי זמן, אבא שתיקן תפילת מנחה. פתאום נהיה לו חושך. המפרשים, נהיה לו חושך, אומר הפני יהושע. אז אומר, צריך להתפלל מנחה, הוא לא התפלל מנחה. אז אומר, התפילה שלו לא הייתה תפילת ערבית, אלא מה? השלמה ל... ממך. אז אומר לכן תפילת ערבית רשות, לא תקל תפילת ערבית, הוא יתמר פני יהושע, הוא יתפלל תפילת השלומים, נפלא ביותר. הוא נמצא בחושך רבותיי, הוא שם מסביב לראש אבנים מפני חיות רעות. חושך! הוא הולך עכשיו ללכת לארץ העמים, עוזב את ארץ ישראל. נולד בארץ, חי כאן 77 שנים, עכשיו הולך לעבור מארץ ישראל, במקום שיש השגחה של הקדוש ברוך הוא, עיני השם אלוקיך הבא, מראשית השנה ועד אחרית שנה, הוא הולך לגור בחוץ לארץ, שכל מי שדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוהה. הולך לשמה, ואיפה הולך לגור? איפה הולך לגור? הולך לגור אצל חמיב לבן, כל כולו שחור הלבן הזה. הסבא קדישה שלנו, הרמי עובד אבי, כל כולו שחור. והשחור הזה לשם הוא הולך להקים את הבית שלו. הוא לא יודע מה הולך הוא להתמודד. מה? אם היה לו תכשיטים, היה מגיע עם כסף, אז כמו שאליעזר בא, אמר לאדון לבן בבטואל, בבקשה, יש כסף, אתם רוצים, אני לוקח אותה, הנה שטר, הכל שלי, הכל בסדר גמור. יעקב אינו המגיע עם כסף, אומר רבותיי, תנו לי את הבת, אני הולך הביתה, שלום. הוא בא בלי כלום, מה הוא מציע? עבודך 7 שנים, למה אתה מציע עבודך 7 שנים? אין לי מה לתת לך, אין לי שום דבר מה לתת לך, אני חייב לעבוד. רבותיי, יעקב אבינו הולך, הולך מה שאומר רביליהו לופיאן, חושך, גלות, זה יעקב אבינו. ויצא יעקב מבאר שבע, זה מה שנאמר, ותצא מבת ציון כל הדרה. הוא לוקח אבנים, ויקח מאבני המקום, זה מה שנאמר בפסוק, תשתפכנה וקודש בראש כל חוצות. יעקב אבינו סמל הגלויות, זה יעקב אבינו יוצא לגלות. יוצא לגלות, ומה קרה? משקיע לו הקדוש ברוך הוא חמה בלא כל עונתה. אומרים חז"ל, כמו אחד שהקדוש ברוך הוא שם לו כותל, קם לו קיר, תח, הוא לא יכול לזוז, תומש לו קיר. רוצה ללכת, יש קיר, האונס, המצב של יעקב אבינו, מצב של חוסר אונים. חוסר אונים, מה הוא עושה? מה הוא עושה? עשיו מאחורה, אליפז מאחורה, אין לו כלום, הולך ללבן, לבן הרשע הזה נמצא מלפניו, יש לו נהר, הוא לא יודע מה לעשות, יש ירדן, מה יש לעשות? הוא לא יודע מה עושים. יעקב אבינו עבר לפני משבר עצום, משבר עצום, ריבונו של עולם, מה יהיה? מה אני עושה עכשיו? כמו שם, אין לי אבא, אין לי אמא, לקחת, אין הכל. לא הורים, לא כלום, אין לי רכוש, אין לי מה לבוא. אומרים חז"ל, שום דבר לא היה לו. שום דבר. אומרים חז"ל, אתה יודע מה היה לו? מקל. כי במקלי עברתי את הירדן הזה. כותב השח על התורה, במקלי אותיות יעקב. יעקב זה מקל, זה המידה של יעקב. יעקב אבינו רואה שהוא מאבד את הכל בן רגע. מה אומר יעקב? הוא אומר המדרש רבה, בראשית רבה סמכת. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, אומרים חז"ל. אמר יעקב אבינו, שיר המעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. הוא פנה לקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, שיר המעלות, אשא עיני אל ההרים, אל תקחי הרים אל ההורים. אבא שלי, ההורים שלי, יצחק אבינו, רבקה, אין לי שום דבר, אני נמצא בצרה צרורה. פתאום יצחק אבינו תופס את עצמו ואומר, אשא עיני אל ההורים, אל מי הכוונה? להורים שלי. ואז מה הוא אומר? מאין יבוא עזרי? אליעזר בשעה שהיה הלך להביא את רבקה, מה כתוב? ויקח העבד מעשרה גמלים מגמלי אדוניו, ואני אין לי לא טבעת אחד, ולא צמיד אחד לתתה.
רב נחוניה אמר, אומר המדרש, הוא ראה שהמצב שלו היום ונורא, נתן יעקב צעקה, מה אני מובד צברי מבראי? מה אני מאבד תקוותי מבורי? מה אני מאבד צברי מבראי? אני מאבד תקוותי מבורי? חס וחלילה! להתענה מאבד צברי מבראי. אני לא מאבד תקווה מבורי. לא מאבד. עזרי מי עם השם עושה שמיים וארץ. אל ייתן למות חגליך, ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. השם שומריך. אומרים, אומר המדרש, מכל רע, מעשיו ומלבן, ישמור את נפשך ממלאך המוות, השם ישמור צאתך ובערך, ויצא יעקב מבאר שבע. יעקב אבינו עמד על סף משבר, הלך להישבר, אומר, מה אני עושה? מה אני עושה? כלום, ממה אני עושה? שום דבר, פליטים מאוקראינה, אתם רואים ממה עכשיו? אין בגדים, אין כלום, יוצאים לגלות, לא יודעים, יקבלו אותם, יראו בהם, יפציצו, לא יודעים. יעקב אבינו עמד במשבר, הוא נמצא במצב היום ונורא, כלום אין לו, רק נקם מכלום. אומרים רבותינו, כותב הספר עם רנויים, כך מוביל בספר שבילי פינחוס, מביא הספר עם רנויים, למה יעקב פתאום דיבר בארמית? יכול לדבר בלשון הקודש, למה אני מאבד תקוותי מבורי? מה הוא אמר? לטענה מובד צברי מבראי. אומר הספר, אומר הספר עם רנויים, לטענה מובד צברי, זה אותיות סמך מם א' למד. אתם יודעים מה זה סמך מם א' למד? זה השם של הסמך מם. הסמך מם, אומר הספר עם רנויים, רצה להכניס אותו לייאוש. אמר יעקב, לעת ענה מובד צברי מבראי, אני לא מאבד תקוותי מבורי. אתה סמך מם, לא תצליח עליי. אני לא אשבר. ואז מה? הוא לא מאבד תקווה ויוצא לדרך. יוצא לדרך, אומר, אין לי הורים, אין לי פרנסה, אין לי כלום, אין לי כסף, אין לי. מה יש לי? מקל! מקל יש לי. מקל, עם זה אני יוצא לדרך. מה עשה המקל? מה יש לו מקל? ברוך השם, יש לי מקל. כי במקלי יש לי מקל. אז מה יש לו מקל? מה יוכל לעשות עם מקל? מגיע איסב מאחורה, יכול להיות משהו מקל? מקל מייצר משהו? שום דבר. אומר הספר, צמח השם לצבי. צמח השם לצבי היה מגיד לפני 220 שנה בעיירה נדבורנה. אומר הספר צמח השם לצבי, ונקדים לו הקדמה. רבותיי, בשום אבא לא מצאנו מקל. אברהם אבינו לא החזיק מקל. הוא היה בן 175, לא מצאנו שאברהם אבינו היה לך עם מקל. יצחק אבינו, מת 180, עיוור היה, לא מצאנו מקל. יעקב אבינו, מלא מקלות. בגיל 77, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, הוא עובר לצד השני, חי שם 14 שנה, לפני שהוא חוזר בחזרה, מה הוא עושה? לוקח מקלות, ושם את המקלות איפה? בשיקתות המים. מה הוא עושה? מכה, לבנה, לח ולוז. שם את המקלות בשיקתות המים. מה אתה צריך דווקא מקלות? אתה רואה שיעקב אינו קשור למקלות באופן מיוחד? יש לו מקל, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, והוא שם מקלות בשיקתות המים. זה לא נגמר. אתם יודעים מה קרה עוד? אומרת התורה בעזרת השם, עוד כמה שבועות, נקרא פרשת החודש, אומרת התורה בפרשת בו, אתם יודעים איך אוכלים קורבן פסח במצרים? וככה תאכלו אותו. איך אוכלים? מותניכם חגורים, נעליכם, ומה עוד? ומקלכם בידכם. יושבים בבית, לא יוצאים לדרך, עוד יושבים בבית, יוכל לא מחזיק מקל. אתה אוכל בשר של קורבן פסח עם מקל. שמע צריך מקל? ומה צריך מקל? מלא תגיד לי, יש בלגן בבית בגלל הילדים שרצים, אתה אומר, שקט שיהיה פה. לא, זה פעם היה, אבל היום אורך השם, מה צריך מקל? למה צריך מקל? מקלכם בידכם, למה צריך מקל ביד? כך שואל הספר, צמח השם לצבי. הוא אומר דבר נפלא ביותר. סתם, הערת אגב, בספר אגרא דקלא, הוא כותב שמקל, כמה זה בקרימת יהיה מקל? 170. כמה גימטריה של ניסן? 170. אז הוא אומר, ניסן הולך עם מקל. ניסן ומקל, מה אני יכול לעשות? זה רק השבוע ראיתי את זה, לכן זה לא נכנס להגדה, אני מות יומרו. זאת השם. להגדה הבאה בעזרת השם. טוב, בקיצור, מה למדנו כאן? הנה ניסן, למדנו פה ניסן, יש לך פה את המקל, ניסן זה מקל, יפה מאוד. מה זה מקל? אומר הספר צמח השם לצבי, אתה יודע מה זה מקל? מקל זה ראשי תיבות, של מה? מעולם קיווינו לך. זה מקל. מקל זה מעולם קיווינו לך. כשאתה מרגיש משבר, ואתה מרגיש שאתה לא יכול יותר, בשידוכים, בפרנסה, בבריאות. אל תתייאש. תחזיק מקל. מה זה המקל?
קווה אל השם חזק ואמץ ליבך וקווה אל השם. אל תאבד תקווה, אין תקווה. לתנא מובד צוואי מבראי, אין דבר כזה. תחזיק את המקל, זה המקל שאתה הולך איתו. יעקב אינו אמר, היה שבור, לקח איתו מקל. מה זה? כי במקלי עברתי. לקחתי תמיד מעולם כיווינו לך, ועם זה עברתי את הירדן. מה, אני מאבד צוואי מבראי? אני מאבד תקוותי מבורי? בשום פנים ואופן לא. לקח מקל, אמר ריבונו שם, מעולם כיווינו לך. הריבונו שם, אתה רואה, רק בך בטחנו. כי לך וך בטחנו, כל רם וניסה, לוקח את המקל איתו. זה המקל איתו אני עובר. רבותיי, באופן נפלא, יעקב אינו, רימה אותו לבן כמה? כמה פעמים? סרט מוני. אמר ככה, בקודים, הברודים, ברודים, נקודים. אמר יעקב אינו, ריבונו של עולם, בוא ניקח מקלות, מעולם כיווינו לך, אני עושה שמה ואתה תסדר, שיסתדר העניין. שיבוא ברודים, יבוא נקודים, ילכו מלאכים אווירים לפה, מפה לשם. מה, איך זה נעשה? אני לוקח מקל, למה לקח מקל? מעולם כיווינו לך, ריבונו של עולם, אני לא מתייאש. יש לי אבא שבשמיים, האבא שלי, אני לא מתייאש, הוא איתי. קראתי פעם אחד הספרים בילדותי, קראתי סיפור. היה בית משותף לגוי ויהודי, שניהם גרו בבית, צד אחד היה גוי, צד אחד יהודי. נפלא ביותר, זה כבר ברוסיה, ברוסיה, אני רוצה רוסיה היום זה לא טוב, פוילים, בסדר. טוב, בקיצור, עלה שריפה, פתאום שריפה, כל הבית נשרף. נשרף הבית, הכל עלה בלהבות, פעם זה לא היה. מטף כיבוי, איך קוראים לזה פתאום כאלה בתוך בית הכנסת, יש ספרינגרים, שום דבר, נשרף מדורה, והיית 5 דקות והכל מאכול את אש. הבית של הגוי נשרף, הגוי יוצא החוצה, מקוש עם הבגדים לאורו, נורק החוצה, פורץ בבכי, בוכה בצעקות נוחות. והיהודי גם בחוץ, עם הילדים שלו, כולם שרים, בר יוחאין, שחת אשריך. יש מדורה, יש מצב, בור הזם, למרות שהחודש היה תמוז, אבל מה שנקרא, מי שנכנס תמוז, מרמים בשמחה, יופי, הכל בסדר. בא מישהו עובר שם, אומר, תראה נבח, הוא קצת השתפשה עליו דעתו, השתפשה על דעתו. אומר לו, שמלכי, הכל בסדר איתך, מה קרה לך? מה אתה שר עכשיו, בר יוחאי, מדורה, מה קרה? אבל תראה את הגוי הזה, הטמבל, ראית איך הוא בוכה? בבטח, הוא איבד את כל רכושו. אומר, תשמע מה הוא צועק, הטמבל הזה. הלך הבית, הלך הכסף, הלך האלוהים, נשרף לו הגצ'קה שלו, האלוהים שלו. נשרף האלוהים, נשרף התמונות של החתונה, הכל נשרף, אין כלום, הוא בוכה. אדוני, נשרף הבית, נשרף הבגדים, דבר אחד לא נשרף. אתה יודע מה לא נשרף? האלוקים שלי חי. יש לי אלוקים, מי שנתן את הבית הזה, ייתן את הבית הבא. כי במקלי יש את המקל שלי, מעולם כיווינו לך, אני לא מאבד תקווה. לטענה מוביד ציבריי מבריי, אני לא מאבד תקווה, זה המידה של יעקב אבינו. רבותיי, אומר הספר, צמח השם לצבי. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, תאכלו את המצק, מה תאכלו? את קורבן פסח. איך תאכלו אותו? איך תאכלו אותו? וככה תאכלו אותו. מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, ומקלכם בידכם. למה צריך מקל ביד? אתה יודע, צריכים מקל ביד. יוצאים למדבר. אתם יודעים מה זה מדבר? כמה ילדים היה לכל משפחה במצרים? אתם יודעים כמה ילדים היה? כמה? 200, 300, 400, כל מספר שתגידו מתקבל. הכל זוכה. למה? כל אישה ילדה 6 בקרס אחד, 30 שנה של פוריות, ברוך השם, יש לך 180, בית ספר תקני לכל משפחה. האמא היה מנהלת בית ספר, אבא הוא המנהל בית ספר, אגב בנים, היא מנהלת אגב בנות, משרד תקני, ברוך השם. מכת חושך מה היה? מתו. כמה? 1 מ-4, 1 מ-5, כמה שתרצו, יפה מאוד. מה עם הילדים שלהם? מה עם הילדים? נשארו חיים, הם לא מתו. הילדים נשארו חיים. מי לקח עליהם אחריות? מה, זה לא ילדים מאודסה. זה ילדים מפה, מהבית שלנו. זה לא ילדים, מפה, ממצרים, אחים שלנו, שמתו מכת חושר, כי לא רצו לצאת. מה עשו עם הילדים? אומר התרגום, כל אחד לקח ילדים אליו. בוא, כמה יש לך? אתה 200? אומר, קח עוד 200. זה לא משנה הרבה. תעשה הקבצות. תעביר שיעורים בזום. קדימה, בוא, קח אתה 200. יפה מאוד. צריכים לצאת ממצרים 400 ילדים ביחד עם זוג הורים. אותי, מישהו שאל אותי, מה עשו במדבר? מה עשו במדבר? הגברים למדו, מה עשו אנשים? אמרתי, רק להגיד בוקר טוב ל-400 ילדים, הגיע הלילה. מה אתה מדבר? להגיד להם, הגיע הלילה. אומר הקדוש ברוך הוא, תיקחו בבקשה מקל ביד, אתם יוצאים למסע נידודים קשה מאוד. עד שיגיע המן בתדווה בחודש אייר, אתם הולכים לאכול רק את הבצק הזה שיוצאים ממצרים. אתם יודעים, ממה תצאו? עם מקל ביד.
אתם יודעים מה זה לצאת עם 400 ילדים לטיול? בן פורת יוסף, יש לכם בבית 5 ילדים, תצאו איתם לטיול, בן פורת יוסף. אתה לוקח אתם טיול לבניאס, ברוך השם. יאללה, תשמע, לקחת אותם, היה חורף טוב, הרבה מים, בניאס, ברוך השם, הלך הקורונה, יאללה, תשמע, אתה יכול לראות קצת מים יפים, נחלים בירדן, ברוך השם, נפלא. אתה יוצא מאחרי תפילת ותיקין, בשש בבוקר נגמר תפילת, שש ורבע נגמר תפילת ותיקין, אוכלים משהו, יוצאים בשבע לכביש, להיות 9:30 להיות בבניאס על הבוקר, לפני הפקקים, יאללה, ברוך השם. אבא אומר, ילדים, כל אחד אוכל ארוחת בוקר, אני לא רוצה לשמוע רעש, עד הבניאס. עד הבניאס, שקט! נביא לכם אוכל, כל אחד, מה אתה רוצה טוסט, מה אתה רוצה טונה, אתה רוצה חסה, זה רוצה קרילי, פרילי, מילי, מה שאתם רוצים, צ'יפלי, עם שוק קצפת מלמעלה, קצפת מלמטה, מה שאתם רוצים, הפוך, איזה שאתם רוצים, כל הסיגמו, שוקו, בטעם בננה, בטעם תות, מופחת סוכר, גלי סוכר, מה שאתם רוצים, תאכלו, תשתו, שקט, עד הבניאס. בסדר, אבא, הכל בסדר. בבגאז' יש לך ביסלי וצ'יפלי וקרימלי ומה שאתם רוצים ועוגה ושוקו צ'יפס ואוקו צ'יפס ומה שאתם רוצים כאלה עוגיות וכאלה עוגיות עם ריבה, בלי ריבה, בסייעת תשמע כל הבגאז' מלא עוד על הגג מלא, על הבוידם הכל מלא אבל זה נפתח בעזרת השם במירון, בצהריים, לא עכשיו במירון יצאת מהבית, יצאת מרחוב השומר, פנית לרחוב ז'בוטינסקי, עלית לכביש גאה עוד לא הגעת לכביש 5, העד אומר אבא אני הולך להיחנק מה קרה? הוא צמא. מה צמא? מילית גלון כזה של שוקו בטעם בננה. אתה מזיז אותו עכשיו, אתה שומע את הגלים. את הגלים בתוך הבטן שלו. מה אתה צמא? איזה צמא? אבא, אני הולך לחלק את זה. לא, אתה עושה חמברקס. זה היה כפיס חמש ליד המצלמה שם. אתה מושך. נוציא לו מים לשתות. יש קולה זירו? אומר, לא. יש פרייט בלי זירו. לא, אני רוצה קולה זירו. צריך להפוך מלמטה, מתחת לאינטרסול. לחפש את הקולה זירו, זה מה שהוא צריך. אומר, ברוך השם. לא אחד, לא שתיים, לא חמש. מה 400 ילדים? איך אתה יוצא לדרך? אומר הקדוש ברוך הוא, מקלכם? בידכם. כך, מעולם קיווינו לך, אל תאבד תקווה. ילד צועק, ילד בוכה, הוא רוצה, זה רוצה, אל תאבד תקווה. מעולם קיווינו לך, זה המקל הזה. רבותיי, זה היסוד של המקלות של יעקב אבינו. רבותיי, המעולם קיווינו לך הזה עבר בשלב הבא. איפה הוא עבר? אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה המקל הזה? זה המקל של יעקב אבינו שמעולם קיווינו לך. למי שזוכר, רק נסגור את הפינה. אומר הפירוש יונתן שהבריח התיכון של יעקב אבינו היה מתעגל כנחש ויוצא החוצה כמטה. מה הפירוש דבר? מתעגל כנחש ויוצא החוצה כמטה. מה, איפה הוא אומר את זה? כמו שאנחנו עושים במודים. למה דווקא במודים? כל הזמן חשבתי, למה דווקא מודים? מה התשובה? למה לא ברכת האבות? למה מודים? כי מודים זה המקל של יעקב אבינו. למה? איך מסתיים מודים? הטוב כי לא חלו רחמך ועמכם כי לא תמו חסדיך. כי מעולם קיווינו לך. אלוקים את המקל של מעולם קיווינו לך, הוא נכנס כבריח התיכון, הוא נכנס, כי זה הכוח שמכניע את הנחש. מאיפה אני יודע שזה הכוח שמכניע את הנחש? פשוט מאוד, כי המקל הזה עבר מיעקב אבינו ליהודה, ומיהודה עבר למשה רבינו. רבותיי, משה רבינו מגיע למצרים, שאותו הכל, בואו, אתה הולך לגאול את ישראל ממצרים. אומר משה רבינו, ומה יהיה אם לא ישמעו אליי? ויאמרו, לא נראה עליך השם. מה אומר לה קדוש ברוך הוא? מה יש לך ביד? הוא אומר לו מטה. אשלך את המטה, נהיה נחש. מה זה, מה קרה פה? למה הוא לקח את המטה, אמר לו, קח את המטה, הוא יהיה נחש. למה? אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. קדוש ברוך הוא אמר לו, אתה אומר לא יאמינו? המקל הזה, מאיפה מקורו? מאיפה המקור של המקל הזה? אצל יעקב אבינו. מה אומר המקל הזה? מעולם קיווינו לך, אנחנו לא מאבדים תקווה. איך אתה אומר הם לא יאמינו? אתה אומר, הם לא יאמינו, אתה יודע מי אמר לא יאמינו? תזרוק את המטה על הרצפה. מה נהיה המטה? נחש. למה נחש? כי זה הנחש ההוא שפיתה את אדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת, והביא אותו לכפירה בקדוש ברוך הוא. קח את אותו מטה, את המטה הזה, שיעקב אבינו קיבל אותו, ויסד את היסוד של אמונה של מעולם קיווינו לך. זה המטה הזה שעבר ביד משה. מה התפקיד שלך? להטות את ליבם של ישראל מאנשים שלא מאמינים לאנשים שכן מאמינים. זה היסוד שיש לנו במודים אנחנו לך. אומר הספר פירוש יונתן, כל הקריאה הזאת של המטה של יעקב אבינו, שעכשיו למדנו שמשה של יעקב, הוא היסוד של מודים אנחנו לך. איך מסתיים מודים אנחנו לך? בהטוב כי לא חלו רחמך כי מעולם קיווינו לך. זה היסוד הנפלא. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה שהשחר לתורה במקלי גימטריה יעקב, בוא נלך הלאה.
רבותיי, בסייעתא דשמיא, משם עבר המקל לדוד המלך. מה דוד המלך? למה הוא לקח אותו? דוד המלך בא להילחם בגוליית. גוליית, אתם יודעים מה זה גוליית? טנק מרכבה. טנק מרכבה מגיע. מה לוקח דוד המלך? הוא בא לשאול, אומר לו, תן לי, אני יודע, יש לי ניסיון, גם את הארי וגם את הדוב, יקב דרך, יש לי ברזומה, אני הרגתי אריות, דובים, יפה מאוד, תן לי בבקשה, בסדר גמור. נותן לו, והכל בסדר גמור. עוד גוליית רואה את זה, הוא בא אליו עם מקל וחמש חמישה חלוקי אבנים. אמר יעקב, אמר דוד המלך, ריבונו של עולם, אני לוקח חמישה חלוקי אבנים, למה חמישה חלוקי אבנים? אמר ריבונו של עולם, אחד שמע, השני ישראל, אחד השם, אחד אלוקינו, אחד השם, ואם יהיו אחד, אני יודע שאני מנצח. לקח חמישה חלוקי אבנים כנגד מה? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם, ונהיה אחד. איפה אנחנו מוצאים את הפסוק הזה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? איפה? יעקב אבינו. יעקב אבינו, זה המתה. של יעקב אבינו, כי במקלי עבר תשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. רבותיי, כתוב בחז"ל, שבשעה שעם ישראל רפואים באמונה, עם מה משתמשים? עם המקל של יעקב אבינו. ויער ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. אומר המדרש, מי זה ויער ישראל? אתה יודע מי זה ישראל? הביא הקדוש ברוך הוא את יעקב אבינו, אמר, בוא תראה. ואתה הרם את מתך ונטה את ידך, תרים את המטה, של מי? של יעקב אבינו. עם ישראל אומרים מצרים מאחור, הים מקדימה, מה עושים? מי אמר? עשיו מאחור, הלבן מקדימה, מי אמר? יעקב אבינו, מה הוא עשה כשהוא ראה לבן מצרים, עשיו מאחור, זה מקדימה, מה הוא עשה? מקל, זה המקל של יעקב. זה המקל שהגיע למשה רבינו, ואתה הרם את מתך ונטה את ידך, ויער ישראל, אומר המדרש, קראו לי יעקב אבינו, בוא בוא ישראל, בוא תראה. אתה רואה, הנה זה המקל שלך. והעם ישראל ממשיך ונכנס בתוך הים. מאיפה? מהכוח הנפלא של מי? מהכוח הנפלא של יעקב אבינו, זה הכוח. רבותיי, דוד המלך הולך להכניע את גוליית. במה הוא מכניע אותו? חמישה חלוקי אבנים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם ונהיה אחד. מאיפה יש לנו את הפסוק הזה? יעקב אבינו שואל בפרשת ויחיד, תגידו, יש מישהו שלא מאמין בקדוש ברוך הוא? מיד פתח ואמר, מה אמרו לו כולם? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אל מי הם מדברים? חזלו, מדברים ליעקב אבינו, שמע ישראל, אתה ישראל, יעקב אבינו, שמע אתה, הקבור בחברון. השם אלוקינו, השם אחד, עדיין הקדוש ברוך הוא, אנחנו איתו ולא עזבנו אותו. באיזה זכות של מקל? בא דוד המלך והולך להכניע את גוליית, במה? הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות? אתה בא להכניע אותי עם מקל? מה, אני כלב? הוא לא ידע שהיום גם כלב לא מכניעים, יש תנו לחיות לחיות, לא נותנים גם להרביץ לכלבים. רק לדתיים ולערבים, להם מותר להרביץ במקלות. לכלבים אסור, יש להם אגודה, 12 מיליארד שקל נתנו לחתולים, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. נו, מי נותנים מכות? מקלים, מקל, הכות, הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות? מה התשובה? המקל הזה זה המקל של יעקב אבינו, אומרים חז"ל, זה המקל שהיה ביד יעקב, זה המקל שהגיע לדוד והוא הכניע את גוליית. כשעם ישראל חסר לו באמונה, אומרת התורה בפרשת בשלח, נקרא את זה בפורים. אומרת התורה, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. למה הגיע עמלק? מה עשה משה רבינו כשהגיע עמלק? מה הוא עשה? אומרת התורה, מה הוא עשה? עלה לראש ההר ביחד עם ירון וחור, ומה הוא לקח איתו? הוא מטה האלוקים בידי. למה הוא צריך את מטה האלוקים בידי? שואלים חזד מפני מה הגיע המלאק ויבוא המלאק, למה בא המלאק? כי פסוק אחד קודם מה הם שאלו? וינסו את השם למור, מה? היש השם בקרבנו? אימאים, מה? קדוש ברוך הוא יש לנו, קדוש ברוך הוא נותן להם מן, נותן להם אוכל, נותן להם בהרה של מרים, נותן להם ענני כבוד, עננים מחפשים להם את הבגדים, והם שואלים, תגיד, תגיד, ראית את אבא שלי? אתה מכיר את המשל למה הדבר דומה, אומרים חזל? משל לאבא שסוחב את הבן שלו על הכתפיים. הבן אומר לאבא, אבא, תקנה לי במבה, במבה. אבא ביסלי, אבא, בבקשה טילון, טילון. אבא, תקנה לי קסטה, ברוך השם. אבא, תקנה לי, אני יודע איך קוראים לזה, כל השמות היפים שיש היום, ברוך השם. תקנה את זה, ואבא קונה. פתאום נגמר הקיוסקים. הגיע לכביש 6, אין שם קיוסק. הולכים בלי קיוסק. ואז הוא פוגש מי שאומר, סליחה, אולי ראית את אבא שלי? אומר, לא הבנתי, עד לפני רבע שעה, כל רגע קיבלת ביסלי, במבה, צ'יפלי, גלידה, הכל בסדר, מה הכל? מגנזיום, מגנום, ברוך השם. קיבלת מגנום, הכל בסדר, נו, מה קרה עכשיו? תגיד, ראית את אבא שלי?
אבא שלך. ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. מה עושים כשבא עמלק? על מה הוא בא? היש השם בקרבנו עם מים. איך מכניעים אותו? לוקח משה רבינו את המקל, עולה לראש ההר ומטה האלוקים בידי. מה זה מטה האלוקים בידי? יש לו ביד מקל. מה זה המקל הזה? זה המקל שהיה ביד יעקב אבינו. מעולם קיווינו לך. זה בדיוק העניין של המטה הזה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו הולכים לסיים את חומש שמות, השבת הזאת, חזק חזק ונתחזק. כולנו בעזרת השם נכנסים לחודש אדר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יבנה לנו בקרוב את בית המקדש, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. שאומר, רצה הקדוש ברוך הוא.